בוקר טוב לכולם. אנחנו בוובינר של תומך מקצועי. אנחנו נאפשר לעוד אנשים להיכנס בשתיים-שלוש דקות הקרובות ונתחיל. עכשיו, אם את רוצה, זה את יודעת איפה, כן תלחצי. מכיוון שאנחנו הרבה אנשים, תקפידו בבקשה להיות על מיוט. אני מדי פעם משתיקה את כולם, אבל תקפידו בבקשה לאורך המפגש להיות על מיוט. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב בת חן. היי אגר, בוקר טוב. שלומך? זהו שאני לא רואה אותה. הנה את, אוקיי. מרוב הריבועים, אני בסדר גמור, טוב לראות אותך. יופי. אנחנו נחכה ככה ממש דקה ונתחיל. אין בעיה. אני מעריכה שבדקות הקרובות ייכנסו עוד אנשים. אני אתחיל עם כמה דקות של אוריינטציה ברשותך כן, כן. למה אנחנו עושים פה. טוב, עכשיו 9, אז אנחנו נתחיל בזמן, גם בשביל שנספיק את כל מה שאנחנו רוצים, וגם בשביל לכבד את מי שנכנס בזמן. בוקר טוב לכולם, לי קוראים הגר שמידוב, אני מרכזת בבית הספר המרכזי את התוכנית של מה שהיה בעבר הסמכת מטפלים, והפך להיות למתווה צמיחה למטפלים, והיום נקרא תומך מקצועי. אז ברוכים הבאים לתוכנית. ובעצם אנחנו נפגשים היום בוובינר שיעזור לכם ללמוד את החומר למבחן תומך מקצועי, שזה בעצם במתווה החדש, השלב הראשון בתהליך של הכשרת מדריכים ומטפלים שעובדים במסגרות של דיור וקהילה, במסגרות יום בקהילה, להכשיר את המדריכים והמטפלים להיות בסופו של דבר תומך מקצועי מוסמך, מה שהיה נקרא בעבר מטפל מוסמך, בתהליך לימוד של בסך הכל 500 שעות. בעצם הצעד הראשון בתהליך הזה זה לעשות את המבחן של תומך מקצועי. אני מעריכה, אנחנו לא מקליטים את המפגש הזה, אז בבקשה לא לבקש להקליט. הצעד הראשון של תהליך ההסמכה זה בעצם לעשות את המבחן. אם אתם פה אז אני מעריכה שכולכם רשומים למבחן, שהתאריכים שלו בעצם המבחן יתקיים בסוף החודש. ובעצם המטרה של הוובינרים האלה הם פתוחים לכל מי שרוצה לבוא, ללמוד, לשמוע ולרכוש את הידע הנדרש למבחן. כמה מילים עוד לגבי הוובינרים. אנחנו מקיימים 3 וובינרים בנושאים שונים. הוובינר של היום הוא בנושא של חוקים ונהלים. אתם תפגשו היום 2 מרצות. בת חן שנמצאת איתנו עכשיו, שתדבר איתכם על חוק חובת הדיווח. ובשעה 11 אחרי הפסקה תפגשו את המרצה שנקראת בשם גניה, והיא תדבר איתכם על נוהל התנהגות מאתגרת מסכנת. אלה 2 נהלים מרכזיים שצריך להכיר אותם לצורך בשביל המבחן. הוובינרים הנוספים שהתקיימו השבוע, ביום שלישי יהיה וובינר בנושא של תפיסות עבודה וגישות מקצועיות, וביום חמישי יהיה וובינר בנושא של סוגי מוגבלויות ועקרונות עבודה. השבוע מתקיימים 3 וובינרים בבוקר, ובשבוע הבא אותם 3 וובינרים בנושא של חוקים, עקרונות עבודה והיכרות עם מוגבלויות,
יתקיימו בשעות אחר הצהריים בין השעות 3 עד 6:30. הכניסה לוובינרים היא חופשית, היא לבחירתכם, ואתם יכולים לבחור למה אתם רוצים להאזין ומתי. עוד כמה מילים לגבי החומר למבחן. החומר למבחן נמצא בתדריך שנמצא ברשת, נמצא באתר של משרד הרווחה. האם קיבלתם מידע על התדריך הזה? מישהו רוצה להגיד לי? האם קיבלתם את החומר? אתם יודעים איפה לקרוא את החומר למבחן? אני אראה את זה רגע. בסדר, רק שנייה. כן, אנחנו לא לא. קיבלנו. לא קיבלתי. גם. אסנת נשר לא אני קיבלתי. אראה את זה רגע. זה האתר של משרד הרווחה, אני אשלח את הקישור שלו גם פה בצ'אט. באתר הזה יש הרבה מאוד מידע על עולם המוגבלויות. אתם יכולים לקרוא פה הרבה מידע, אבל מה שחשוב זה שבראש האתר הזה יש כפתור שנקרא תדריך לתומכים מקצועיים העובדים עם אנשים עם מוגבלות. הכפתור הזה, זה בעצם החומר למבחן. אוקיי? אני אראה לכם רגע איך זה נראה. רק שנייה. אם אתם לוחצים על הכפתור הזה, אז בעצם אתם מקבלים קובץ PDF, שנקרא תדריך הכשרה לתפקיד תומך מקצועי, ובקובץ הזה יש את כל החומר למבחן. אתם רואים, יש פה תוכן עניינים. אנחנו היום נדבר על חוקי הגנה ועל חוזר מנכ"לית של עמוד 35 ו-37, אבל יהיה לכם בעצם בוובינרים, יהיו הרצאות על כל מה שכתוב פה, על כל התכנים המרכזיים שכתובים בתדריך. אז זה בעצם החומר שאתם צריכים ללמוד למבחן. יש פה תדריך שאם תפתחו אותו גם יש קישורים לסרטונים, לכל מיני דברים שככה אפשר ללמוד דרך התדריך הזה. אני אשתף את הקישור לתדריך הזה וגם לאתר פה בצ'אט, ותוכלו להעתיק אותו ולשמור אותו אצלכם במחשב, וזה יכול לעזור לכם בלמידה למבחן. הלמידה בעצם למבחן תומך מקצועי היא למידה עצמאית. המבחן הוא שווה ערך ל-40 שעות לימוד מתוך 500 של תהליך ההכשרה. מי שעובר את המבחן יוכל בהמשך להירשם לקורסים. בעצם בשביל להשלים את תהליך ההכשרה, נרשמים לשני קורסים. הקורס הראשון זה תומך מקצועי בכיר, והקורס השני זה תומך מקצועי מוסמך. זאת אומרת, התהליך של ההכשרה מורכב ממבחן, ועוד שני קורסים בשביל להיות תומך מקצועי מוסמך. עד כאן הסבר קצר על מה אנחנו עושים פה. למישהו יש איזושהי שאלה בנושא? יופי, אם אין שאלות אז זה טוב, סימן שהכל ברור. אז אני מעבירה את השרביט לבת חן. אני תכף אשתף בצ'אט את הכישורים לאתר ולתדריך, שתוכלו להעתיק אותם. ואנחנו נמצאים פה מ-9 עד 10:30 בנושא של חוק חובת הדיווח. מ-10:30 עד 11 תהיה הפסקה, וב-11 אנחנו נחזור לפה לנושא השני, של נוהל התנהגות מאתגרת מסכנת. אז אני מאחלת לכם שיהיה לכם יום מעניין ויום פורה, יום של טעימה של למידה, ואני מקווה שיעשה לכם, ושתצטרפו לימים הנוספים, ושזה יעשה לכם חשק גם להצטרף אחר כך להמשך הלמידה בקורסים. אז תודה בת חן שאת איתנו, ואני מעבירה אלייך את השרביט. תודה רבה אגר על הפתיחה ובכלל על כל הרמה של הדבר הזה. אז בוקר טוב לכולם. אני כבר ראיתי שיש פה עוד מישהי בשם בת חן, אז זה כבר מרגש. אני רגילה להיות לבד עם השם שלי. ככה, אז אנחנו נדבר בשעה וחצי הקרובות, אנחנו הולכים לדבר בעצם על אחד הנושאים המרתקים בעיניי בעבודה שלכם עם אנשים עם מוגבלויות, על כל מה שקשור לחובת הדיווח.
ואני מניחה שכולכם נתקלתם כבר בכל מה שקשור לאירועים חריגים, חשד לפגיעה באנשים שאתם עובדים איתם. אז בעצם אנחנו היום קצת ננסה לפרק את זה ולהבין את המהות של החוק, כדי שאתם תדעו על מה בעצם מדובר, ואתם תדעו גם איך לפעול, וגם זה יכשיר אתכם למה שאתם הולכים להיפגש גם מול המבחן. אגר, את עשית אותי גם co-host? כן. אוקיי, מעולה. בסדר, אז אנחנו רק ככה להגיד מבחינת הכללים, אנחנו בשעה וחצי הקרובות נהיה פה ביחד, יש לנו עד 10:30, סליחה? 10:30. עד 10:30. אני רק מבקשת, בגלל שאנחנו כמות משתתפים גדולה, בגלל שאנחנו כמות משתתפים גדולה, אז אני רוצה שבאמת תנסו להקפיד על מיקרופונים קבועים. אם למישהו יש שאלה בשמחה אפשר, אתם יכולים להשתמש גם בצ'אט, ומדי פעם אנחנו נעצור תוך כדי, גם שתוכלו להוציא מהמיקרופון, גם לקרוא את מה שיש בצ'אט, בסדר? אז ננסה לעשות את זה ככה מסודר, כדי שנוכל להתקדם. אז אני מתחילה עם המצגת שלנו, תגידו לי רק אם אתם רואים אותה בצורה טובה, שניונת. שואלים פה האם השיעור מוקלט? לא, הוא לא מוקלט, אבל אני אשלח לכם אחר כך את המצגת, בסדר? תשלחי אותה בצ'אט. אני אשלח את המצגת בצ'אט, כן, לכולם, בסדר? אז ככה שיהיה לכם, מי שרוצה, אתם לא צריכים להיות בלחץ על לרשום או לצלם, את הכל אני אשלח לכם. אוקיי, אז ככה, על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו נדבר קצת על מה בעצם המהות של חובת הדיווח, מאיפה זה נולד, אנחנו נדבר על סעיפי חוק רלוונטיים, כשבסופו של דבר אתם לא צריכים, חשוב לי שתדעו, אתם לא צריכים לרדת לרזולוציות של לזכור את מספר הסעיף וממש לזכור בעל פה כל סעיף וסעיף, אבל כן אתם צריכים להבין את המהות של הסעיפים החשובים העיקריים, אוקיי? אז מתוך זה אנחנו נוציא גם את המושגים העיקריים, אנחנו נדבר קצת על מה התפקיד שלנו, אוקיי? איפה כשאתם נתקלים בדבר הזה, מה אתם צריכים לעשות, ובסוף ההרצאה אנחנו ניתן גם 2 שאלות לדוגמה, שאתם תוכלו לראות איך זה נראה בתוך המבחן האמריקאי, אוקיי? אז ככה, לפני שאני מתחילה, אני רוצה לשאול אם מישהו פגש, שמע, נתקל בסיפור של מורן דן מיאס? אוקיי, אז ככה. מורן דן מיאס, אנחנו מדברים על ילדה שבסוף שנות ה-80, ילדה מטבריה בת 3 שמגיעה לבית החולים במצב מאוד מאוד קשה. היא הייתה מורדמת ומונשמת במשך כמה חודשים, עד שבסופו של דבר הודיעו לצערנו על פטירתה. הסיפור של מורן דן מיאס היה סיפור מזעזע ומטלטל ברמה מאוד רחבה, ברמה של המדינה אפילו, כי מה שקרה עם מורן דן מיאס, זאת ילדה שעברה התעללות מאוד קשה, מצד הדוד שלה, שככל הנראה היה עם התמכרויות, והוא פגע בה בצורה קשה, גם מינית וגם פיזית לאורך זמן. ומה שכרגע מבינים מהסיפור הזה, אחרי שקצת בדקו וחקרו, הבינו שהסביבה שלה ידעה, אוקיי? זאת אומרת, ההורים שלה היו עדים לפגיעות, הגננות ראו אותה מגיעה עם סימני חבלה משמעותיים לגן, השכנים שמעו, והרבה מאוד אנשים ידעו, אבל אף אחד לא התערב. ולמה לא התערבו? כי חששו, כי לא ידעו אם זה עניינם או לא עניינם, כי לא ידעו איך להגיב לזה, כי לא רצו להתערב, יש המון המון סיבות, אבל בסופו של דבר הילדה האומללה הזאת, בת 3, נשארה לבדה להתמודד עם המצב הכל כך קשה הזה, עד שבסופו של דבר היא מוצאת את מותה בגיל מאוד מאוד צעיר. וזה בעצם הסיפור הזה מטלטל את המדינה שלנו ומביא את קובעי המדיניות שלנו פה בארץ לקבל החלטה שהילדים האלה לא יכולים להישאר לבדם, אוקיי? לפעמים גם אלו שהכי אמורים להגן עליהם, שזה בעצם ההורים, הם אלה שפוגעים או הם אלה שהם שותפים לפגיעה, ולכן בעצם מכאן עושים תיקון בחוק העונשין, בסדר? זה חוק שהוא מאוד מאוד ארוך, חלק ממנו נקרא חובת הדיווח, בסדר? שזה על כל זה אנחנו הולכים לדבר היום, אוקיי? עכשיו אני לוקחת אתכם רק כדי שתבינו את הרקע ההיסטורי, אם אנחנו לוקחים עוד שנים אחורה, אז אם אנחנו לוקחים הרבה שנים אחורה, קודם כל הייתה התייחסות בכלל בכל רחבי העולם, שילדים
ואנחנו לא, ילדים, ואני אומרת גם בשלב המאוחר יותר אנשים עם מוגבלויות, אבל הייתה איזושהי תפיסה שילדים ואנשים עם מוגבלויות זה מקום שאין כל כך מה להקשיב. זה ילדים, יש להם עולם פנטזיונרי מאוד גדול, קשה להם להפריד בין דמיון למציאות, הרבה פעמים הם לא יודעים לדייק, ולכן חשבו שאי אפשר כל כך לסמוך על הדברים שהם אומרים ולא מקשיבים לדברים שהם אומרים. אז לא היו חוקים שמגנים עליהם בעולם, גם כשהיו פגיעות מאוד מאוד קשות, היה מאוד קשה לסייע לאותם ילדים ואנשים עם מוגבלויות, כי זו הייתה התפיסה. אז הסיפור של מורן דנמיאס פה בשנות ה-90 מביא לתיקון חקיקה. במדינות אחרות זה קרה לאורך כל ההיסטוריה בשנים אחרות, אז בארצות הברית למשל זה היה קצת יותר מוקדם, שם גם בעקבות סיפור כזה שמצאו ילדה חבולה וערומה בתוך פיר של ביוב, מצאו אותה ואז הצליחו קצת לדלות ממנה פרטים ולקבל פרטים מאוד מדויקים לגבי הדמות של הפוגע, וככה מצאו עוד 2 בנות שנחטפו על ידי אותו אדם. וככה מבינים לאט לאט בכל מדינה ומדינה שהילדים האלה יכולים לתת לנו מידע מהימן ומדויק לגבי מה שהם עוברים, כנ"ל לגבי אנשים עם מוגבלויות, שזה תהליך שהוא קצת יותר בהמשך, אוקיי? אז ככה, עכשיו אני רוצה שקצת תוציאו מהמיקרופונים, בסדר? ומי שיש לו מוזמן להגיד, או שאני אסמן, אני אעשה את זה דבר כזה, ילד עם מוגבלות, אוקיי? או אדם עם מוגבלות, בסדר? או ילדים בכלל. למה הם חשופים ליותר פגיעות ביחס לאוכלוסייה הכללית? מי שרוצה יכול לסמן גם עם היד או להוציא ממיקרופון, כי אני לא בטוחה שאני אראה את כולם. יש לכם השערה, הם חשופים לפי הספרות פי 4 בהשוואה לאוכלוסייה הכללית. למה ילדים ואנשים עם מוגבלויות חשופים ליותר פגיעות? יש בהם יותר טוב ותמימות. אוקיי, חוסר מודעות אולי. אוקיי. לא מאמינים להם. מישהי אמרה שלא מאמינים, תודה. אורית, אני רואה אותך, צריקר, כן, את יכולה להגיד? רק שאת על מיוט. יש להם לבטא את עצמם. אוקיי, קושי לבטא את עצמם, נכון? شخصية دموت الشخص הם חלשים יותר. לא תמיד הם יודעים מה מותר ומה לא. אוקיי, יש דברים שנראים להם טריוויאליים שהורים עושים, או מישהו שמגן עליהם, שזה הדבר הנכון. גם בבית משפט העדות שלהם לא תמיד מתקבלת. אוקיי. יותר קל לעבוד עליהם. זאת אומרת, קל לעבוד עליהם, קל לנצל אותם בעצם, את אומרת. גם להשתיק אותם באיזושהי דרך. זה לא אוקיי. כמו אדם רגיל שיכול לעלות על נקודות תורפה או על כל מיני דברים, הוא פשוט יקבל את הגורל. אז קודם כל מה שאתם אומרים הכל מאוד מאוד נכון, אנחנו כן נסווג ונאמר שכמובן הדברים האלה שאומרים זה לא בהכרח רלוונטי לכולם, אבל רגע, אני רוצה להחזיר אתכם חזרה למצגת, אבל מה שאנחנו רואים באמת הרבה פעמים בקרב אנשים וילדים עם מוגבלויות, אנחנו רואים דברים שהם אובייקטיביים, שהם משותפים לקבוצה הזאת, ואנחנו רואים שיש פה דברים שמאוד מאוד בסיסיים, שבאמת מקשים עליהם, ולכן הם חשופים הרבה יותר לפגיעות ביחס לאנשים אחרים. אז אנחנו מדברים על קשיי תקשורת, אוקיי? אנחנו מדברים על כל מה שקשור להבנה שלהם, אוקיי? הרבה פעמים אנחנו רואים שההבנה לקויה, לפעמים ההבנה של הסיטואציה החברתית היא פגועה, אנחנו מדברים גם ברמה קוגניטיבית, אבל לא רק. למשל דיירת שהתגוררה בהוסטל וקיימה יחסי זוגיות ויחסי מין עם אחד המטפלים שלה בתוך ההוסטל, אחד אנשי הצוות, ומבחינתה היא לא הבינה מה הבעיה בזה. אוקיי? גם כשהדבר הזה התגלה, היא מבחינתה, הוא הולך להיות הבן זוג שלה, והוא הבטיח לה שהוא זה שיוציא אותה מההוסטל והתחתן איתה, והיא לא הבינה שהיא הייתה מנוצלת, אוקיי? אנחנו מדברים על אנשים עם סינגור עצמי נמוך, שאני בטוחה שאתם כבר נתקלתם בזה בתוך המסגרות שלכם, שהם לא מבטאים את עצמם, שהם לא באים ומדבררים את הדברים שלהם. יש פה אנשים עם תלות בזולת, לפעמים זו תלות מוחלטת, אוקיי? כמו אנשים שהם סיעודיים לחלוטין, והם צריכים בכל פעולה פשוטה, הם תלויים במטפל שלהם. לפעמים אנשים שהם לא תלויים ברמה כזו גבוהה, לא ברמה סיעודית, הם יכולים ללכת להתפנות לבד או להתלבש לבד, אבל עדיין יש להם שם איש צוות בתוך המסגרת, שהוא זה שאחראי עליהם, אוקיי? והם תלויים בו. עכשיו תנסו רגע לחשוב מתוך הדבר הזה, איך
אני, בן אדם שתלוי במטפל שלי, בלבוש, ברחצה, באוכל, אני אלך ואתלונן שהוא מרביץ לי? א', מי יאמין לי? ב', מה יקרה אם אולי לא יאמינו לי ואותו מטפל אחר כך יתנכל עליי והמצב יהיה עוד יותר קשה, אוקיי? אז צריך להבין רגע גם את הקשיים האלה שבאמת מגבירים גם פה את החששות לדווח. אנחנו מדברים על המקום הזה של הרצון שלהם להיות בתוך קשר, אנחנו מדברים על המקום הזה שהם מאוד מאוד בודדים ומבחינתם כל אינטראקציה הרבה פעמים זו איזושהי אינטראקציה, גם אם היא פוגענית וגם אם היא לא מותאמת או שהיא באמת יש בה איזשהו אלמנט של ניצול, מבחינתם יש פה איזשהו קשר חברתי, והרבה פעמים קשה להם מהמקום הזה גם ללכת ולדבר על זה, אוקיי? אז זה הספרות בעצם היא מלמדת אותנו שהם פגועים הרבה יותר, וגם זה מסביר לנו למה החוק הזה של חובת הדיווח, למה הוא הכרחי, בסדר? עכשיו, לפני שאנחנו נתחיל רגע לדבר על מה זה בעצם חובת הדיווח, אני רוצה רגע לשתף סרטון קצרצר, בסדר? תגידו לי רק שאתם רואים ושומעים. אתם רואים אצלכם במסך גדול? כן, כן. אולי פשוט להגדיל את הסרטון. לא רואים, עכשיו רואים במסך גדול. אני לא שומעת. אני לא שומעת. אני לא שומעת. بس على טוב, קודם כל, אני בוכה על הבוקר. מי שלא שמעה זה בסדר, זה רק היה איזשהו צליל ברקע, אבל אני חושבת שכולם שמעו. אני חושבת שהסרטון הזה בסופו של דבר, אני בוחרת אותו כי אני חושבת שהוא מעביר באמת את המהות. זאת אומרת, המקום שלכם של המפגש של אנשים עם מוגבלויות, שעוד מעט אנחנו נדבר איפה הם נכנסים בתוך החוק הזה, איך הם מוגדרים כחסרי ישע וכולי, אבל זה בדיוק המקום שאתם פוגשים את האנשים, ואתם יודעים לזהות את כל הסימנים, אתם מכירים הרבה פעמים יותר טוב מכולם, לפעמים אפילו יותר טוב מבני משפחה, ובוודאי יותר טוב מצוות הנהלת המסגרות, אתם מכירים טוב את האנשים, ואתם יודעים לזהות את מה שעובר עליהם. עכשיו, לא תמיד הם יבטאו במילים, לא תמיד הם ידווחו, לא תמיד הם יגידו, אבל זה המקום של העיניים שלכם שהוא עוד יותר קריטי, לשים לב, האם עובר על מישהו משהו,
אני לא אומרת שכל סימן שאתם תראו על גוף של אדם במסגרת שלכם, זה אומר שעובר פגיעה, שיש התעללות. ממש ממש לא, יש המון סיבות אחרות. אבל אני רוצה שאתם תהיו ערניים לסימני האזהרה האלה שמתעוררים, אוקיי? אם יש סימן כחול ואתם רואים עוד איזושהי התנהגות חריגה, ואתם רואים התגוננות, ואתם רואים התקפי בכי, אתם רואים פתאום התקפי זעם, יש עוד כל מיני אלמנטים התנהגותיים אחרים שפתאום מופיעים, אז תשימו לכם את הדבר הזה בראש שיכול להיות, אוקיי? תשאלו את השאלות ותהיו שם עבור האנשים, בסדר? זה ככה המסר הכי גדול של ההרצאה הזו. עכשיו אנחנו נחזור למצגת, תגידו לי שוב שאתם רואים. אתם רואים את המצגת? חזרתם? כן, רואים. מעולה. אז ככה, הסעיף הראשון שלנו, וזה הסעיף המהותי בעצם של חובת הדיווח, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, אני מקריאה לכם ואז אנחנו נפרק את זה, בסדר? היה לאדם יסוד סביר לחשוב כי זה מקרוב נעברה עבירה בקטין או בחסר ישע בידי האחראי עליו, חובה על האדם לדווח על כך בהקדם האפשרי לעובד סוציאלי לפי חוק או למשטרה. העובר על הוראה זו דינו מאסר 3 חודשים. אוקיי? ומה בעצם החוק הזה בא לומר? אומר דבר כזה, אוקיי? כל אדם באשר שהוא, תשימו לב בתחילת המשפט, היה לאדם, אוקיי? זאת אומרת, כל אדם, לא משנה אם אתם עובדים במסגרת, אם אתם סתם תושב במדינת ישראל, שכן, עובר אורח, לא משנה, כל אדם באשר הוא מחויב לחוק הזה, וסוף המשפט אומר, מי שעובר על הוראה זו דינו מאסר 3 חודשים, אוקיי? זאת אומרת, החוק הזה כל כך משמעותי שיש גם ענישה מעוגנת בחוק, מי שלא מקיים את החוק הזה, יש גם ענישה שיכולה להגיע לכדי מאסר של 3 חודשים בפועל, בסדר? עכשיו, מה הם אומרים פה? אם יש לאדם יסוד סביר לחשוב שנעברה עבירה, אוקיי? מה זה יסוד סביר? זה אומר, אנחנו לא צריכים איזושהי הוכחה, אתם לא חייבים לראות את זה בעיניים שלכם בצורה מוחלטת, מספיק שקיבלתם דיווח, מספיק שהאדם אמר לכם, מספיק שראיתם סימנים ושמעתם קולות מהחדר ואתם עושים איזשהו חיבור, אתם לא חייבים שזה יהיה מצולם במצלמות וידאו של המסגרת או שתהיה לכם הקלטה בפלאפון, ממש לא. יש לכם יסוד סביר לחשוב שיש איזושהי עבירה, זה עונה כבר לחוק הזה, בסדר? ומה בעצם החוק הזה אומר? אם יש ספק, אז אין ספק, בסדר? והחוק הזה גם מגן, הוא אומר, גם אם דיווחתם סתם, זה בסדר, החוק מגן עליכם. עדיף שתדווחו סתם מאשר שלא יהיה דיווח. אוקיי? זה היסוד סביר שחשוב שתכירו. הדבר השני שהחוק הזה אומר, אם יש עבירה, אנחנו עוד מעט נגיד מה זה עבירה, אבל זה בעצם פה נכנס כל הפגיעות, אוקיי? למיניהן, אבל אם יש איזושהי פגיעה, או בקטין, כלומר ילד שהוא מתחת לגיל 18, או בחסר ישע, אוקיי? זה שני האנשים שאנחנו מגנים עליהם. אם זה לא קטין ולא חסר ישע, אוקיי? אני לוקחת לדוגמה את כל מה שקשור לנשים שהן נפגעות אלימות בתוך המשפחה, אם זו אישה שהיא לא חסרת ישע, היא ללא מוגבלות והיא לא קטינה, אין פה חובת דיווח. זה לא אומר שאתם תשאירו אותה עד שהיא תירצח חלילה, אם זאת השכנה שלכם, בסדר? אבל זה לא חובת דיווח, אוקיי? אנחנו עוד מעט נבין עוד יותר לעומק מה זה, אז אל תדאגו, כל הסימני שאלה שיש לכם כרגע עוד ייפתרו. אבל מה זה חסר ישע? חסר ישע בעצם כאן נכנסים כל האנשים עם מוגבלויות שאנחנו עובדים איתם. חסר ישע בעצם אומר, זה הגדרה בחוק שאומרת, אדם שבגין המוגבלות שלו, הנכות שלו, המצב הרפואי, הנפשי, אפילו הגיל שלו, בגלל המצב הזה הוא לא יכול לדאוג לבריאותו, לשלומו ולחייו. אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שבעצם אדם שיכול להיות בין אם זה מוגבלות פיזית, בין אם זה נפשית, בין אם זה קוגניטיבית, הוא לא יכול כרגע לדאוג למצב שלו. אז במצבים האלה אנחנו אומרים אלו חסרי ישע. עכשיו חסר ישע בעבר אמרו כל אדם עם מוגבלות הוא חסר ישע. אני לא יודעת אם אתם מכירים את זה, אבל בעבר כל אדם עם מוגבלות שכלית התפתחותית, משה, היה נכנס לפני שהוא נכנס למסגרות דיור שלנו, הייתה חובה שלפני הקליטה שלו יעשו לו מינוי של אפוטרופוס, באופן אוטומטי, לא משנה איזה רמה של מוגבלות, לא משנה עד כמה הוא מבין, עד כמה הוא לא מבין, אוטומטית. היום כבר יש הבנה שאנשים עם מוגבלויות יש להם יכולות, יש להם צרכים, יש להם רצונות, והם יכולים גם להתנהל באופן עצמאי.
אוקיי? אז כל אחד כמובן תלוי בהתאם לרמה שלו וליכולת שלו ולצורך שלו, אבל היום לא לכולם ממנים אפוטרופוס באופן אוטומטי, לא כולם מוגדרים כחסרי ישע, אבל החסר ישע זה מונח שהוא משפטי, ומי שמחליט עליו זה עו"ס לחוק, או מי שמחליט עליו זה בתוך מסגרת תהליך המשפט על ידי שופטים, ולכן אני לא רוצה שאתם תיכנסו לזה. מבחינתי מה שאני רוצה א', אתם תדעו שלא כל אדם עם מוגבלות שווה חסר ישע, אבל לצורך העבודה שלכם עם האנשים עם מוגבלויות ולצורך היישום של החוק, אל תיכנסו להגדרות ואל תגידו אוקיי הוא ברמת תפקוד גבוהה אז זה לא חובת דיווח, אל תעשו את זה. כולם חסרי ישע מבחינתכם לצורך חובת הדיווח, אוקיי? עדיף שתלכו פה לחומרה מאשר שיהיה להפך, אוקיי? אז אם אנחנו רואים שיש קטין או חסר ישע שהוא נפגע, אבל תשימו לב מה כתוב פה, בידי האחראי עליו, אוקיי? זאת אומרת, אחראי, אנחנו מדברים על כל אדם שהוא אחראי באותו רגע נתון על אותו חסר הישע, אוקיי? כלומר, זה יכול להיות מטפל או מדריך במסגרת, זה יכול להיות מלווה או נהג בהסעות, זה יכול להיות כמובן ההורה של אותו אדם, בייביסיטר שנשאר לשמור עליו או מטפל שנשאר בבית, זה יכול להיות אפוטרופוס שהוא לא ההורה, אוקיי? זאת אומרת כל הקשת הרחבה של אדם שהוא אחראי על אותו חסר ישע, הוא אחראי עליו, בסדר? זו הגדרה בחוק. אז אם אנחנו רואים, בואו נפרק רגע את המשפט. אם יש לנו יסוד סביר לחשוב, זה דבר ראשון, שיש עבירה, דבר שני, אוקיי? זאת אומרת איזושהי פגיעה, עוד מעט נגיד איזה פגיעות, נפרט אותם, שהפגיעה היא או בקטין או בחסר ישע ובידי האחראי, אוקיי? צריכים להתקיים פה 4 תנאים כדי שהחוק יחייב אתכם לעשות את הדיווח, אוקיי? עכשיו תשימו לב מה החוק הזה אומר, אתם מדווחים למי? או לעו"ס לחוק או למשטרה, אוקיי? החוק הוא חוק שהוא רחב, הוא כללי, זה לא חוק שהוא מדבר רק על מסגרות של משרד הרווחה, ולכן אין פה איזושהי התייחסות ספציפית, אבל אתם כמובן בכל אחד בתוך המסגרת שלו, לא אוטומטית על כל חשד כזה הולך למשטרה ומדווח באופן עצמאי, יש לכם את השרשרת שלכם בתוך המסגרת, במקום אחד זה יכול להיות מול הרכז, זה יכול להיות מול עובד סוציאלי, אחראי אירועים חריגים, מנהל מסגרת, whatever, אבל כל אחד בהתאם לשרשרת שלו, לפי הכללים שיש בתוך המסגרת, אתם בודקים את זה. מה שחשוב שתדעו, אם העברתם דיווח, ואחר כך אותו אחראי על אירועים חריגים לא עושה עם זה שום דבר, והדיווח נשאר בעצם כי העובד סוציאלי בדיוק יצא לחופשה, וזה נשכב על השולחן שלו, התפספס, לא משנה מה, אז החובת דיווח בעצם לא יושמה, היא לא עברה לא למשטרה ולא לעו"ס לחוק, אז בעצם אתם צריכים לוודא שבאמת גם קורה משהו עם הדיווח שלכם, שמטפלים בו כמו שצריך. בסדר? אני אשאל רגע אם עד כאן יש למישהו שאלות, אנחנו ממש עדיין בהתחלה, אבל אני רוצה שתבינו לאט לאט. עד כאן יש למישהו שאלות, אתם איתי או שזה ככה מורכב מדי? סליחה? כמובן. אוקיי. את שומעת? רוצה לשאול? כמובן, זה מוסבר. סליחה, אני שיימה. את רוצה לשאול משהו? כן, אני בזום, אני סטודנטית, ואני פותחת ביחד, הבנת? ההרצאה שלי הראשונה זה בסדר, אין לי בעיה, אני יכולה לפתוח, אבל ההרצאה השנייה אני חייבת להתרכז בה. אז רגע, זה שנייה, אנחנו לא נעצור לגבי זה, אגר דיברה בהתחלה על כל הכללים, זה פה בשבילכם, הזומים האלה, ההרצאות עליהם בשבילכם, מי שרוצה מצטרף, מי שלא זה החלטה. כן, בסדר, זה כאילו הנחיות חובה, אני יודעת, אבל רק רציתי לדעת מוקלט הזום או לא. שיימה, אני עכשיו לא עוצרת, כי אנחנו כבר אמרנו את כל הכללים בהתחלה, בסדר? אוקיי, למישהו יש שאלה על הסעיף הזה? לי יש שאלה. כן. לי יש שאלה. אפשר לתת דוגמה של אדם עם מוגבלות שהוא לא חסר ישע? בוודאי, אנחנו מדברים על כל סוגי המוגבלויות, אוקיי? שהם לא חסרי ישע. אנחנו יכולים להגיד גם אדם עם מוגבלות שכלית התפתחותית, אבל שהיא קלה, והוא בהחלט יכול להבין, הוא יכול לקבל החלטות לגבי עצמו, האם הוא רוצה לחיות עכשיו בדירה עצמאית, האם בוודאי כל הדברים של היום-יום, לעשות קניות בחנות, לקנות לעצמו אוכל, אפילו להכין לעצמו חביתה, להכין לעצמו ארוחת ערב, להחליט לגבי תעסוקה. והחוק הזה חל על אותם אנשים? כן.
גם על אותם אנשים, זאת אומרת, לא, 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 תראה, החוק אומר חסר ישע, אנחנו מגנים על חסרי ישע, על מי שלא יכול, כי ההבנה היא, אדם שהוא לא חסר ישע, הוא גם יוכל, רגע, משהו פה קפץ לי, אדם שהוא לא חסר ישע, אוקיי, כמו שנתתי את הדוגמה שהיא יותר קיצונית, אבל נשים שהן נפגעות אלימות במשפחה, בסופו של דבר, אדם שהוא לא חסר ישע, הוא יכול לקבל את ההחלטות לגבי חייו, והחלטות שהן שקולות ונכונות. אבל מה שמטעה במצב לגבי אנשים עם מוגבלויות, זה יותר מורכב, כי לפעמים אנחנו רואים שיש פה אדם שהוא מצד אחד, הוא לא יוגדר כחסר ישע, בסדר? נגיד סתם, עכשיו נתתי אדם עם מוגבלות שכלית קלה, אנחנו מדברים על אדם עם אוטיזם בתפקוד מאוד גבוה, זה יכול להיות כל מיני, אבל בסופו של דבר, למה זה מטעה? כי יכול להיות אדם שהוא לא חסר ישע, אבל מצד שני, אם הוא עובר פגיעה מצד מנהל המסגרת שלו במעון, אוקיי? או בהוסטל שבו הוא נמצא, יש פה יחסי תלות, ויחסי תלות בתוך מסגרת, זה משהו שהוא מאוד מאוד מורכב, אוקיי? לפעמים גם אדם שהוא בתפקוד גבוה, שאין לו אפוטרופוס, והוא לא מוגדר כחסר ישע, יכול להיות בתוך מסגרת, תלוי בהתאם לפגיעה שהוא עובר, יכול להיות שגם פה יש משהו שהוא כן יוגדר כחסר ישע. בסוף אנשים עם מוגבלות נכנסים למסגרות שלכם, למה? כי הם צריכים צמיחות ועזרות במשהו. אוקיי? אז יש משהו שכבר אומר אוטומטית, ברגע שהם נכנסים למסגרות שלכם, הם כן צריכים משהו שהוא אקסטרה, הם כן צריכים איזושהי תמיכה. הם לא בהכרח יוגדרו בחוק כחסרי ישע, אבל זה רמת דיוק שהיא מאוד מורכבת, והיא גם באמת תלויה לסוג הפגיעה, לסוג המוגבלות, לכל מיני דברים אחרים, ומי שמחליט בסוף זה דרך עו"ס לחוק או בהליך המשפטי, ולכן אני כן הצגתי לכם את זה שתבינו, ומצד שני אני לא רוצה שאתם תנסו להגדיר מי הוא חסר ישע או לא חסר ישע, כדי שלא תסתכלו עם זה. בני, זה ענה לך לשאלה? כן, תודה רבה, אבל מה שלי היה חשוב לדעת זה בדיוק את העניין הזה של האם חובת הדיווח קיימת גם במצבים כאלה. זאת אומרת שלא, בסדר, תודה רבה. כן, כן, כן. תראו, אני אגיד לכם רגע, אני בתפקיד שעשיתי במשרד הרווחה במשך 5 שנים, הייתי עו"ס מחוזית לחוק, והייתי מקבלת את כל הדיווחים כנראה גם מהמסגרות שלכם, אני ממחוז מרכז, ובאמת לפעמים קיבלתי דיווחים, שבסופו של דבר אני בדקתי אותם, ואמרתי, אוקיי, הבן אדם הזה הוא לא חסר ישע, אז אין לנו פה חובת דיווח, כמובן שצריך לטפל בזה, אבל לא לטפל בזה בצורה כזאת של דרך משטרה, או דרך משרד המשפטים וכולי, בסדר? אוקיי, אנחנו ממשיכים הלאה למצגת, אנחנו עוברים לסעיף הבא, שהסעיף הבא בעצם אומר לנו מה קורה, לגבי, זה בעצם הבסיס של חובת הדיווח, בסדר? מה שעכשיו פירקנו זה הסעיף הכי עיקרי של חובת הדיווח, והסעיף הבא אומר מה קורה כשזה קורה בתוך מסגרת שלכם, אוקיי? אז אתם בעצם, מה שכותב פה הסעיף קטן ב', זה כשאנשי צוות בתוך מסגרת, אוקיי? תשימו לב מה שהבלטתי, זה מתחיל מרופא, אחות, עובד חינוך וכולי וכולי, וכן מנהל או איש צוות במעון או במוסד שבו נמצא קטין או חסר ישע, שעקב עיסוקם במקצועם או בתפקידם, עכשיו זה ממשיך כמו הסעיף הקודם, היה יסוד סביר לחשוב שנעברה עבירה בקטין או בחסר ישע בידי האחראי, חובה עליהם לדווח על כך בהקדם האפשרי לעו"ס שמונה לפי חוק או למשטרה, ותשימו לב מה המשפט האחרון אומר, העובר על הוראה זאת דינו מאסר 6 חודשים, אוקיי? עכשיו מה בעצם שונה בין הסעיף הזה לסעיף הקודם? שהסעיף הזה אומר, בסעיף הקודם אמרנו כל אדם, בסדר? כל תושב במדינת ישראל מחויב לחוק. הסעיף הזה הוא סעיף ספציפי עבורכם, אוקיי? אנשי מקצוע ואנשים שעובדים בתוך מסגרות של אנשים עם מוגבלויות, בין אם זה מסגרת דיור, בין אם זה מסגרת יומית, תעסוקתית, חינוכית, לא משנה. ברגע שיש מסגרת שבה נמצא אדם שהוא חסר ישע, אז החובה עליכם עדיין קיימת, ואפילו החובה שלכם היא עוד יותר גבוהה. למה? כי לכם יש את ההבנה של ההיכרות עם האנשים עם מוגבלויות, את ההבנה של הצורך להגן על אותם אנשים עם מוגבלויות, ולכן בעצם מה שהחוק אומר, הדין הוא אפילו יותר חמור, כשאנשי מקצוע כאלו לא מיישמים את החוק, אז הדין פה, המאסר פה זה 6 חודשים, אוקיי? להבדיל מ3 חודשים בסעיף הקודם. בסדר? בסדר, אם יש... בסדר? מישהו רצה לשאול? יש פה איזה אייפון שיצא ממיוט?
לא, אמרתי משהו, אז זה בן מדבר. אמרתי, אם יש ספק, אין ספק, חד משמעית, בגלל שאנחנו אמורים לבוא ולשים עיניים על כל הדיירים ועל כל מה שמתרחש, אמורים, בגלל שאנחנו, כמו שאמרת, עם הראש הבוגר, עם האוזן הקשבת, בוא נקרא לזה יותר טוב, עם העיניים שרואות הכל בהסתכלות יותר נכונה, ועם נראות יותר מתבוננת על הדיירים, לכן אני חושב שאנחנו צריכים לבוא ולמנוע את זה, כמו שאת אומרת, ובמיוחד, לא לתת להם רגעים אינטימיים ולשים עיניים על כולם, זה לפי דעתי מה שאנחנו באמת צריכים לשים עליו עיניים, כי בסופו של דבר זה בני אדם, זה לא חיות. אבל גם אם תקחי חיה ותשימי אותה בתוך מקום סגור, בלי הצורך שלה להתרבות, בלי הצורך שלה לקיים את היחסי מין, בלי הצורך שלה ליצרים שלה. הבנתי, יצרים של בן אדם זה לא רק ללכת לשירותים לחרבן, זה לא רק זה, זה מעבר, זה הדברים שלנו בתור בני אדם היותר שפויים, בוא נקרא לזה ככה. ואם את חושבת שאני צודק ומסכימה איתי, אז באמת שכולם יקחו את זה לתשומת ליבם, כי אני גם נתקעתי בכמה פעמים שעצרתי מקרה שדיירים עם דיירות, וזה דיירות שאנחנו צריכים להבין שלראות אותם כמו אחותינו הקטנה, שזה דיירות שהן לא מודעות למצב שלהם, הן יכולות ללכת לתחנה מרכזית ולא עלינו להיאנס, יצאו להם סיגריה והם יפתחו רגליים, זה לא בנות רגילות, אבל הן בנות ישראל לכל דבר ודבר, ואני חושב שאנחנו צריכים להמשיך לתמוך, להגן, ולשמור על הדבר הזה שנקרא הוסטל והמערכת הזאת שהיא באה ועוזרת לבני אדם ואנשים. אוקיי, אז אני רוצה להגיד ביחס למה שאתה אומר, תראה, יש חלקים שאני מסכימה, יש חלקים שהם פחות. אני חושבת שבסופו של דבר המקום שלנו, אוקיי, כאנשי מקצוע, כאנשי טיפול, אתם האנשים שרואים אותם כל הזמן, כל יום, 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 שעה, שעה, הצורך שלנו להגן לא יכול לעלות על הצורך שלהם בחיים בסיסיים, רצונות בסיסיים, אוקיי? לפעמים אנחנו אומרים, תחשבו רגע גם אתם על הילדים שלכם, בסדר? גם לילדים שלכם הם מתבגרים ויש להם צרכים, יש להם צורך בעצמאות, ללכת לבד לבית ספר, יש להם צורך בזוגיות כשהם גדלים, הדברים האלה זה דברים מאוד מאוד טבעיים, וכנ"ל גם אצל אותם אנשים עם מוגבלויות. אתה צודק בזה שלפעמים ההבנה שלהם, זה בדיוק מה שדיברנו, למה הם חשופים יותר לפגיעה? כי הם בודדים, כי הם תלויים, כי יש להם קשיים בתקשורת, כי הם לא מבינים את הסיטואציות, יש להם בדידות, הם רוצים לייצר קשרים, אבל הם עושים את זה בצורה כזו שהם יכולים להיפגע, זה נכון. אבל אנחנו פה לא בשביל למנוע מהם, אם הם רוצים זוגיות, אז הם יוכלו לעשות זוגיות, אבל אנחנו נגן עליהם, אנחנו נסביר להם לפני, יש אנשי מקצוע בתוך המסגרות שלכם, שיכולים לעשות איתם תהליך עבודה, יש היום המון קבוצות, יש ברמה הפרטנית, ברמה של ההוסטל, של המסגרת, אפשר לעשות המון תהליכים, כדי ללמד אותם איך לעשות את זה בצורה שהיא בריאה, שהיא מוגנת, שהם יהיו בטוחים, ולא למנוע מהם, כי בסופו של דבר זה צורך שהוא טבעי. אוקיי? ברור, הם צריכים... כן. נכון, יש פה דרך לעבור איתם וללמד אותם, זה דרך שאפשר יותר להגן עליהם, שעשו את זה מה שנקרא בבטחה, ותודה רבה לך, אני אעשה את זה, ובאמת תודה שחיזקת אותי. בשמחה, בשמחה. אני רוצה להתייחס רק לשאלה מהצ'אט ששאלו פה, שאלו שוב לגבי 4 התנאים, בסדר? אז אני אחזור על זה שוב. וכן, ומי ששאלה גם האם לגבי הסעיף הזה על הסעיף הזה שאנשי צוות בתוך המסגרת, כן, במידה ומתקיימים 4 התנאים, בסדר? עוד מעט אנחנו נדבר על סעיף אחר שהוא קצת שונה. אוקיי, אז בעצם מה הם 4 התנאים? אנחנו אומרים 1 זה יסוד סביר, בסדר? אנחנו שוב לא צריכים הוכחה. 2 אנחנו אומרים שמדובר פה או בקטין או בחסר ישע, בסדר? לפעמים זה יהיה גם וגם, בסדר? אבל ברגע שהוא מתחת לגיל 18 הוא אוטומטית קטין, וזה הרבה יותר קל לבחון. הדבר השלישי, אנחנו אומרים שזה פגיעה בידי האחראי. אוקיי, רגע, ואני חוזרת כי אני רגע איבדתי את הקו מחשבה הקודם. אוקיי, אז יסוד סביר, אמרנו או קטין או חסר ישע. ואחראי, רגע, אז מה הרביעי שלנו? אם יש ספק, אין ספק, לפי דעתי זה הכי חשוב. זה נכון, זה אחד הדברים המרכזיים, זה בדיוק יסוד סביר. ופגיעה כמובן, בסדר? זה הדבר הרביעי, כמובן שיש פגיעה, בסדר? ואנחנו כבר נגיד מה היא, אוקיי? פגיעה יכולה להתבטאות באלפי דברים, אם זה מילולית, אם זה פיזית, אם זה נפשית. אז אנחנו כבר נגדיר מה החוק אומר, בסדר? אין בעיה. אוקיי,
אז אנחנו עוברים לסעיף הבא, שהסעיף הבא מדבר על תנאים קצת אחרים, אוקיי? מה קורה בעצם כשיש פגיעות או כשיש אירועים שמתרחשים בין דיירים בתוך המסגרת? בוודאי אתם כולכם נתקלתם בזה, שיש הרבה פעמים אירועי אלימות, פגיעה בין, יכולה להיות גם מינית, בין דיירים במסגרת, בסדר? אז עכשיו יש אירועים שהם מאוד מאוד תדירים ונפוצים, ויש דיירים עם התנהגות מאתגרת, ולפעמים בעיות, והתנהגות אלימה, אוקיי? אז אנחנו רואים דברים שהרבה פעמים חוזרים על עצמם גם, אבל מתי זה כן נכנס תחת החוק, אוקיי? זה הסעיף הזה מדבר על זה, אני אקריא אותו, ואז אני אסביר. אז ככה, הסעיף הזה אומר, כשיש בקטין או בחסר ישע, אם נעברה בקטין או בחסר ישע שנמצא במעון, במוסד או במסגרת חינוכית או טיפולית אחרת, עבירת מין או עבירה של חבלה חמורה או עבירה של התעללות, אז חובה על מנהל או איש צוות במקום לדווח על כך בהקדם האפשרי לעו"ס לפי חוק או למשטרה. אוקיי? מה זה בעצם אומר? האנשים שמתגוררים או נמצאים אצלכם במסגרות, בסופו של דבר, אם יש פגיעה, גם אם זה ביניהם, או גם אם זה מישהו שהוא לא אחראי עליהם, אוקיי? זה יכול להיות נגיד מנקה, בסדר? שעבר במקום, אוקיי? מנקה הוא לא בהכרח, הוא לא אחראי על אותו אדם, אבל ברגע שיש פגיעה, לא משנה מצד מי, אבל אם זו פגיעה של עבירת מין, אוקיי? כשאנחנו מדברים על עבירת מין, אנחנו מדברים על כל הרצף של עבירות המין. זה יכול להיות ממעשה מגונה, כמו לחשוף איבר מין, או אמירה אפילו שהיא מינית, זה יכול להיות דרך כל מה שקשור לעולם הטכנולוגיה. היום אנחנו רואים הרבה דברים שקשורים לניצול ופגיעה מינית דרך הרשתות, לצלם מישהו עירום, לשלוח תמונות של איברי מין, סרטונים, דברים כאלה. וכמובן הפגיעות היותר חמורות שאתם מכירים, שזה גם מגיע לכדי אינוס, אבל בעצם כל עבירת מין מוגדרת ככל מעשה שנועד לספק או לבזות בצורה מינית את הצד השני ללא הסכמה שלו, אוקיי? וכשאנחנו מדברים פה זה מתחבר קודם למה שאם אני לא טועה בן אמר, זה מתחבר גם לזה שלפעמים גם אם מישהי רוצה, הרבה פעמים אנחנו שמים פה סימן שאלה, בסדר? כי הרבה פעמים במצב של אנשים עם מוגבלות צריך לעשות בדיקה האם זו הסכמה מדעת, האם האדם עם המוגבלות מבין, האם הוא מבין את ההשלכות, כמו הדוגמה שנתתי לכם על דיירת שהייתה בהוסטל ביחד עם מדריך שלה, היא לא הבינה עד הסוף, אוקיי? מבחינתה זה היה זוגיות, אבל היה פה אלמנט מאוד ברור של ניצול, והיא לא הבינה את זה, אז צריך להבין, יש פה הסכמה שהיא עד הסוף מבינה את ההשלכות, את המשמעויות וכולי, בסדר? אז זה עבירות מין. העבירה השנייה שעליה מדווחים, לא משנה אם זה מצד אחראי או משהו אחר, זה עבירה של חבלה חמורה, אוקיי? מה זה אומר חבלה חמורה? הכוונה היא לפגיעה שיכולה לפגוע בצורה ממשית בשלומו של האדם ובגוף שלו בצורה שהיא אחרת לא הפיכה, אוקיי? למשל, לדוגמה, דיירת באחת המעונות שהיה לה איזשהו קושי בוויסות והתנהגות מאתגרת, היא כל הזמן הייתה נושכת, בסדר? גם את עצמה וגם את מי שמסביבה. נשיכה עם סימן זה לא חבלה חמורה, אוקיי? אבל באחת הפעמים שהיא נשכה את אחת הדיירות, היא נשכה כל כך חזק והיא פשוט הוציאה לאחת הדיירות את האצבע, בסדר? פשוט לא נשארה לה אצבע אחרי אותו אירוע, ופה אנחנו מדברים על חבלה חמורה כי יש נזק בלתי הפיך לגוף, אוקיי? גם אם היו מצליחים איכשהו לחבר, לעשות משהו והאצבע הייתה נשארת במקום, אם הייתה סכנה שזאת תהיה חבלה חמורה שבעצם יישאר אולי נזק בלתי הפיך אחר כך, אז זה נכנס לקטגוריה הזאת, אוקיי? דוגמה נוספת זה דייר עם התנהגות מאתגרת באחד המעונות, שפעם אחת הוא דחף, והדייר שנפל, שנדחף, נפל על קצה של מדרגה, ומה שקרה זה הייתה לו חבלה מאוד מאוד קשה של שבר בגולגולת ובערובת העין, ונפגעה לו הראייה, והוא היה צריך כמה ניתוחים אחר כך. אז פה אנחנו מדברים על חבלה חמורה. בסדר? חבלה חמורה שתבינו זה לא סימן כחול, אוקיי? זה לא אדמומיות מאוד קשה, זה לא שטף דם, אנחנו מדברים על חבלה שהיא באמת מייצרת... יש לי דוגמה, אני יכולה לשתף? כן, את יכולה. יש לי דייר במעון,
הוא נשך ותלש את השפה העליונית של דייר אחר. זה אמור שזה גם חבלה חמורה. תלש שפה זה נשמע שכן, אבל יכול להיות, את יודעת, אם זה פשוט איזשהו חור או משהו כזה שלא הצריך איזשהו לא, טיפול לא, הם משמעותי. עשו לו ניתוח. אבל זה גם חבלה, זה גם תקיפה מינית, למה הוא הגיע לשפתיים? למה הוא נושך אותו בשפתיים? הוא רצה לנשק אותו? לא, לא, הוא נושך בכל מקום, בגוף. אבל כאילו רק יש לו סכנה, הוא אוהב לנשוך או באוזניים או בשפתיים. זה דייר, זה נובע לו, זה דייר שהיה צריכה נגיד לבוא ולא לפתור את הבעיה ככה, לבוא לשבת איתו, לדבר איתו, הבנת? להגיע ללב שלו, לראות מה זה גורם לו, אולי הוא מגיע לנקודה שדוחפי הוא מרגיש בפינה, אז הוא יוצא מלחץ והוא מתפרץ ככה. תמיד... אז רגע, תראו, אני אגיד שבמקומות האלה אני מסכימה ומתחברת הרבה פעמים לדיירים האלה, אנחנו רואים שיש איזשהו, זאת אומרת, זה לא מגיע סתם, התנהגות מאתגרת, הרבה פעמים מגיעה מאיפשהו, ואם אנחנו מצליחים להבין ולענות על הצורך של האדם, הרבה פעמים אנחנו יכולים למנוע התנהגויות מאתגרות, אוקיי? לפעמים זה דברים פיזיים כמו קושי בוויסות, חושי, פיזי, רגשי, ולפעמים אנחנו רואים שיש דברים אחרים, אוקיי? אז אנחנו צריכים, יש בכל מסגרת, יש לכם אנשי מקצוע, יש את הצוות שבאמת יכול לבנות גם תוכניות, ואתם שותפים לדבר הזה, ואתם יכולים גם, אתם בגלל שאתם רואים ומכירים את הדיירים כל כך טוב, אתם יכולים גם להצביע, אם אתם רואים למשל שדייר נושך ספציפי, דייר אחד מסוים, כנראה שיש פה משהו, ואולי אם יפרידו בדירות, בביתנים, יכול להיות שזה יהיה אחרת, אוקיי? לדוגמה. אבל זה כבר המקום שלכם שאתם רואים ואתם יכולים להיות שותפים גם למקומות האלה שאפשר לפתור. אבל שוב, ברגע שדייר, רגע לשאלתך, ברגע שדייר עושה דבר כזה ויש איזשהו נזק חמור וזה צריך ניתוח ויש פה איזשהו משהו שהוא באמת יותר מורכב, אז זה נכנס לקטגוריה של חבלה חמורה. כן, בסדר? הדבר האחרון שיש לנו פה בין העבירות שאנחנו מדווחים עליהן, גם אם זה פגיעה שהיא לא מצד אחראי, אוקיי, אני מזכירה לכם, העבירה האחרונה זה עבירה של התעללות, אוקיי? שהעבירה של התעללות, אתם פחות, אני חושבת שאתם פחות תתקלו בתוך המסגרות שלכם כשזה בין דיירים, אבל זה גם יכול להיות, כי היום אנחנו מדברים על מסגרות שהן מערבבות כבר גם מבחינה של סוגי המוגבלויות וגם רמות תפקוד שונות, ולפעמים אנחנו נראה אדם עם מוגבלות ברמת תפקוד גבוהה מול אדם עם מוגבלות ברמת תפקוד יותר נמוכה, שיכול להיות שכן יהיו פה פגיעות, אוקיי? התעללות יכול להיות או התעללות שהיא ממושכת, אוקיי? ממש משהו שהוא כל יום כמו השפלות, דברים כאלה של אמירות, זה יכול להיות מלל שמשפיל או שפוגע, אבל אם הוא באמת משהו שהוא ממושך, זה יכול להיות גם אירוע חד פעמי, אוקיי? אבל שהוא מספיק דרסטי ומשמעותי, שלמשל מישהו שלוקח את הראש של מישהו אחר וטובל לו בתוך האסלה, בסדר? אז זה עבירה של התעללות. אז אנחנו אומרים אך ורק בשלושה מצבים, אם יש פגיעה בין דיירים, זה כבר כן עונה גם לקטגוריה של חוק, אוקיי? אז או עבירות מין, או חבלה חמורה, או התעללות, בסדר? מחילה, אם אני רואה עכשיו סימן כחול על אחד הדיירים, אצלנו במסגרת זה דבר ידוע, שמדווחים על זה. נכון, אבל א', אני אגיד לך שלא בכל מסגרת זה כל כך ברור, הרבה פעמים יש מסגרות שאומרות, טוב, כבר כל הזמן יש סימנים כחולים, אז אנחנו לא מדווחים, או שהרבה פעמים אומרים, זה דייר שיש לו התנהגות מאתגרת, לפעמים דיירים עם הכאה עצמית לפעמים, אז הרבה פעמים כבר זה משהו שמשאירים אותו, אבל אני רוצה להגיד לכם שאתם... לכן זה לא נכנס בתוך... רגע, היית מקוטע בני? זה לא נכנס מה? בתוך החוק. לא שמעתי? שנייה רגע. הייתי שיחה, מצטער. לכן זה לא נכנס בתוך החוק, העניין של חבלה קלה, בגלל שזה חלק מהמהות יכול... לא, אז תראו, אם אנחנו מדברים על פגיעה, אתם זוכרים, הסעיף הראשון שאמרנו, זה פגיעה מצד אחראי בחסר ישע, נכון? אתם זוכרים שדיברנו? הסעיף הכללי הראשון זה פגיעה מצד אחראי, זה רוב הפגיעות שאתם תתקלו בהם, אוקיי? אז הפגיעות האלה, גם אם זה סימן כחול, גם אם זה אפילו מכה קטנה, שנגיד מטפל סתר לדייר, אפילו נשאר לו סימן קצת אדום בלחי, זה דיווח, אוקיי? זה דיווח שעונה על הקריטריון הזה.
עכשיו, אני אגיד לכם רגע, כי עו"ס לחוק, בסופו של דבר היא מקבלת אליה את הדיווח, לא כל דיווח מגישים למשטרה, אבל עו"ס לחוק מקבלת את הדיווח והיא יכולה להחליט מה היא עושה. האם זה דיווח שמחייב פה התערבות של המשטרה כי יש חשד שיש פה פגיעה שהיא מעבר וזה משהו שצריך לבדוק אותו, וזה יכול להיות גם שהרבה פעמים, לא הרבה פעמים, אבל יצא שגילינו פרשיות מאוד מאוד קשות בתוך המסגרות שלנו, של משרד הרווחה, של עבירות חמורות מאוד, לפעמים מתמשכות, לפעמים פחות, אבל עבירות קשות. אז יש דברים שעוברים למשטרה כי זה טיפול וזה הליך פלילי. יש דברים כמו מטפל שעכשיו למשל חטף מכות מאוד מאוד קשות, אנחנו יודעים שיש לנו דיירים גם מאוד מאוד מאתגרים, ויש למשל מטפל שעכשיו הכו אותו בצורה מאוד קשה הדיירים, ומתוך איזשהו אינסטינקט הוא כאילו ניסה להעיף אותו ויצא שהוא סתר, ואיזו שריטה קטנטונת, אוקיי? אז אולי יש פה חובת דיווח כי הוא לא היה צריך אפילו לא לעשות את הדחיפה, או הוא היה צריך למצוא איזשהו פתרון אחר, אבל העו"ס לחוק היא מקבלת את התמונה הכללית, היא מקבלת את הרקע של הדייר, את הרקע של המטפל, את הממצאים, את כל מה שהיה, והיא מקבלת החלטה, יש לה אפשרות גם להגיד, אוקיי, לדבר הזה אנחנו נבקש עכשיו פטור, לא נגיש למשטרה, בסדר? אז לעו"ס לחוק יש את האפשרויות של מה היא עושה עם כל דיווח, בסדר? אבל ברמת העיקרון שיש פגיעה מצד אחראי, גם אם זה סימן קטן, זה מחייב בחוק. החוק, מה שהוא אומר, אם זה פגיעה למשל בין דיירים, אתה לא על כל סימן קטן, על כל שריטה, על כל לחי אדומה, אתה תדווח את זה בוודאי שלא למשטרה, בסדר? כי זה משהו מאוד מאוד תדיר במסגרות שלנו, אוקיי? זה ההבדל. יש לי שאלה. כן. אם אנחנו נגיד גם השבר, מישהו אולי מפיל את הדייר במדרגות, או נפל בטעות, או אחד מהדיירים היה באי שקט ואז נפל ונזק לדייר משהו מולו, ושבר לו את הרגל, יד, זה גם חבלה חמורה? זה לא בדיוק, תראו, חבלה חמורה, שוב, ההגדרה בחוק אומרת שזה חבלה שמגיעה למצב שהוא יכול או לסכן חיים או להשאיר איזשהו מום תמידי בגוף של האדם. עכשיו, זה מה שצריך להוביל אתכם. עכשיו, אני רוצה שתכירו את זה, כי אתם ברמת העיקרון, גם למבחן וגם לחיים שלכם המקצועיים בתוך מסגרות, אתם לא צריכים להחליט האם זה חבלה חמורה או לא חבלה חמורה, יש לכם את העובדים הסוציאליים או מנהלי מסגרות שהם אלו שיקבלו את ההחלטה ויגידו, כי במצבים כאלה של שבר בוודאי שגם הצוות המקצועי מעורב ויודע ויוכל להחליט האם זה חובת דיווח או לא חובת דיווח. אני אומרת במאמר מוסגר, שבר לא בהכרח, כמובן אם זה בין דיירים, אם זה מצד אחראי בוודאי שזה חובת דיווח, אבל אתם אל תקבלו את ההחלטה הזאת, אוקיי? אתם צריכים רגע, אני שמה פה עוד בהערת סוגריים, זה לא המקום של ההרצאה היום, אבל יש לנו גם את מה שקשור לאירועים חריגים בתוך המסגרות, בסדר? יש נוהל אירועים חריגים שאומר כל אירוע שחורג מהשגרה, אם התקיימה סכנה או הייתה עלולה להתקיים סכנה, אתם מדווחים על זה, בסדר? אז זה לא החוק, זה נוהל של משרד הרווחה וזה נוהל פנימי של המסגרות שלכם, אבל כל אירוע חריג, יכול להיות שראיתם סימן כחול ואתם אפילו לא יודעים ממה הוא, בסדר? אז בני קודם אמר, אצלנו במסגרת מדווחים על זה, ובצדק, זה מה שצריך לקרות, זה לא תמיד קורה, אבל גם אם יש סימן כחול, מדווחים, אבל זה לא אומר, ראיתי סימן כחול, אני רצה לדווח למשטרה, בסדר? בסדר? אז תעשו הפרדה בין הדברים. שאלות נוספות? אוקיי, רק אני בודקת שניונת בצ'אט. אוקיי, שואלים שוב לגבי עבירת התעללות, אוקיי? עבירת התעללות, הכוונה היא, זה יכול להיות שני מצבים, או עבירה של התעללות כשאנחנו מדברים על משהו שהוא תדיר שחוזר על עצמו במקום של השפלה, שזה יכול להיות, הנה פה בדיוק העליתי לכם את סוגי העבירות, בסדר? אז זה יכול להיות או משהו שחוזר על עצמו באופן יומיומי, למשל שמטפל, מתעורר בבוקר, וכל בוקר מעיר את הדייר הזה שהוא לא אוהב, במילים משפילות, כמו תתעורר כבר יא אפס, יא מפגר, לא יצא ממך שום דבר, בסדר? אם זה אמירה שמישהו זרק פעם לאוויר, לא הייתי אומרת שזה התעללות, אבל אם מטפל כל בוקר מעיר ככה את הדייר, בוודאי שיש פה עניין של השפלה, של פגיעה נפשית, בסדר? זאת התעללות. ולפעמים זה יכול להיות גם... רגע, שנייה. לפעמים זה פגיעה שהיא יכולה להיות חד פעמית, אבל היא כל כך קשה ומשפילה,
מספיק שזה קרה פעם אחת, בסדר? כדי להגיע למצב של התעללות. אבל באופן כללי, תראו, יש פה הרבה דיוקים בחוק. להציג לכם את החוק בשעה וחצי זה משהו שהוא באמת, זה לתת לכם את הבסיס ואת הרעיון הכללי כדי שאתם תכירו. אתם לא צריכים לרדת לעומק ולרזולוציות האלה. מבחינתכם מספיק ששמעתם מטפל שאומר פעם אחת לאחד הדיירים, יא מפגר, יא אפס, אולי זה לא עבירת התעללות, אבל כמובן שאתם מדווחים על זה למנהל שלכם, בסדר? אוקיי, אז העבירות, אם אנחנו רגע שואלים מהן העבירות שהחוק אומר שחייב לדווח. בן, יש לך שאלה? לא, יש לי תשובה. תשובה, כן, בוא נשמע, כן. בקצרה. ואני עוצר את זה באותו רגע. שאם המטפל אומר ככה לדייר, או לא משנה מה, המטפל יהיה במקום הדייר, חד משמעית. אסור לו לבוא ככה בחיים. המטפל יהיה במקום הדייר. הוא צריך להיות בתוך הבית, במקום הדייר, אסור לו לבוא על יותר חלשים ממנו, במיוחד גם שאת רואה בן אדם שהוא תקין בראש ובריא בראש, לבוא לבן אדם שהוא לא בריא בראש, כמו שאמרת, שמדריך, בא וניצל את הסיטואציה עם המדריכה, את זוכרת? ולמה הנושא הזה נגע בי, ולמה התערבתי לך בנושא הזה והראיתי לך שיתוף פעולה? כי אני אישית, יצא לי לפני העבודה שלי בתור מדריך בהוסטל בבית עופרים, לפני העבודה, יצא לדעת, טיילנו בחיים ועברנו, והייתי גם במשמר הגבול, ויצאנו עם חברים, אז יום אחד באחד היציאות שלנו יצא לי גם להציל ילדה שעברה אונס, כמעט עברה, בזכותי הצלתי אותה, וזה למה זה נוגע בי, כי אני רואה את הדיירות האלה שהן חסרות ישע, שהן קשה להן, והן לא יודעות לבטא את עצמם, שהן רוצות משהו, וחושבות שהיום הם ייתנו משהו, ויפתחו רגליים, והם יקבלו את זה, וחבל שאנשים בריאים מנצלים את זה. אז אם הייתי רואה מדריך שעושה את הסיטואציה הזאת לאיזה דיירת או משהו, תאמיני לי שהייתי הראשון להתערב שם, והראשון לעצור, ואחר כך, אחרי שאני עוצר את המעשה, אחר כך הייתי דואג שאחרים ידעו. אז וזה לפי דעתי, א', זה מרגש מה שאתה מספר, תודה על השיתוף, ואני חושבת שבסופו של דבר, לצערי, אנחנו נתקלים הרבה, ובמקרים באמת מאוד מאוד קשים, וזה גם בתוך המסגרות, ותחשבו, תחשבו אתם כמשפחה שהייתם שולחים את אח שלכם, את ההורה שלכם, את הילד שלכם למקום כזה, כדי שיתנו לו שם את הכי טוב והכי יגנו עליו, ובסוף שם הוא נפגע. זה באמת משהו שהוא באמת קשה לעכל אותו. אז אני שמחה לשמוע שיש לך את הרגישות, ובשביל זה אנחנו אבל עושים, כי לא לכולם יש את ההבנה, לא לכולם יש את הרגישות, והרבה פעמים זה גם מאוד מאוד מורכב, בסדר? זה לא תמיד ברור, לפעמים יש כל מיני חששות, יש סיבות למה לא לדווח, בסדר? הסיפור הזה של מורן בן מיאס נותן לכם דוגמה, וזה מגיע למצבים כאלה, ובדיוק בשביל זה יש את החוק שאומר חובה, רוצים לא רוצים חובה, בסדר? אוקיי, עכשיו מה העבירות שהחוק מחייב? אני חוזרת רגע ואני מחברת אתכם, אמרנו הסעיף העיקרי של החוק אומר שאם יש פגיעה מצד אחראי או בקטין או בחסר ישע, אז אנחנו מדווחים על זה. מה הפגיעות שמוגדרות בחוק? אחד זה פגיעה של, אוקיי, בואו נתחיל מ-1 ו-6, שזה פגיעות שאתם כנראה לא תפגשו, אני לא פגשתי בשנות עבודותיי, ואני מקווה שאני גם לא נפגוש. זה עבירות של זנות ותועבה, אוקיי? לשדל מישהו לזנות, או כל מה שקשור לסחר בבני אדם. הדברים האלה לא נתקלנו, ואני מקווה שלא נתקל, אבל גם אלה כמובן מעוגנות בחוק. והעבירות שאתם יותר תתקלו זה מ-2 עד 5, עבירה מספר 2, עבירה של סיכון החיים והבריאות, אוקיי? זה עבירה שיכולה להיות למשל כמו למנוע מדייר טיפול תרופתי שיכול להיות מציל חיים, או למשל דייר עם אפילפסיה שהמטפל לא נתן לו את הטיפול התרופתי בבוקר, אוקיי? אפילפסיה שצריך לייצב אותה ולא נתנו טיפול תרופתי והוא חטף התקף, אז יש פה עניין שמטפל לא נתן טיפול תרופתי ובכך הוא סיכן את החיים של הדייר, אוקיי? עכשיו לפעמים שוב, כמו שאמרתי לכם קודם, יש עבירות שאנחנו נראה שיכול להיות שנעשה פה משהו בתום לב, אוקיי? יכול להיות שזה מטפל שתמיד נמצא בביתן 8, והיום קרה איזשהו אירוע קריטי חריג, פתאום הקפיצו אותו לדירה 12, הוא לא ידע, הוא לא הכיר את הדייר, אף אחד לא עשה לו חפיפה, הוא לא ידע שצריך לתת טיפול תרופתי. אז נכון, הוא לא נתן טיפול תרופתי ובכך הוא סיכן את החיים, אבל מצד שני יש פה משהו שהוא לא ידע, אז אנחנו צריכים לדווח, בעיקר זה יסתיים פה ברמה הטיפולית, ואנחנו נבדוק איך עושים את זה כדי שלא יהיה שוב מצב כזה, בסדר? שהאירוע חוזר על עצמו, שמטפל עובר מביתן לביתן בלי לקבל חפיפה על הדיירים, בסדר?
למשל, עוד דוגמה יכולה להיות מה שקשור לתת אוכל לא במרקם שצריך, אוקיי? אם מישהו צריך לאכול גרוס ונותנים לו עכשיו אוכל לא גרוס, אז אנחנו מסכנים את החיים שלו, בסדר? עבירות מין, אתם זוכרים, דיברנו על זה, אמרנו שזה כל הרצף, ואמרנו, אם אנחנו רגע רוצים לתמצת את זה, זה כל מעשה שנועד לספק אותך ברמה המינית או לבזות את הצד השני וללא הסכמה, ושוב אני אומרת, אנשים עם מוגבלויות, הסכמה מדעת זה דבר שהוא קריטי, צריך לשים סימן שאלה, גם אם מישהו לא מביע התנגדות, אוקיי? מישהו או מישהי, בסדר? זה כמובן פונה לשני המינים, בסדר? אבל גם אם יש דייר או דיירת שלא מביעים התנגדות, גם אם יש אנשים שאפילו אומרים אני רוצה, צריך להבין האם המשמעות של זה היא באמת, האם האדם מבין את ההשלכות ואת המשמעות, אוקיי? עבירה מספר 4 זה עבירה של נטישה או הזנחה, אוקיי? זאת אומרת, להשאיר את האדם המוגבלות ללא השגחה ראויה, בסדר? עד כדי כך שזה באמת יכול לסכן אותו. אז למשל במסגרת מעונית שזה 24/7, המטפל אמור להיות עם הדיירים. אם הוא פתאום עכשיו החליט שבלילה שאמור להשגיח עליהם, הוא יוצא מהמעון והולך לשתות בירה עם חברים, אז הוא נטש את הדיירים שלהם, הוא השאיר ללא השגחה והוא מסכן את הדיירים שלו, בסדר? או למשל בהסעות, אם שוכחים דייר בתוך המיניבוס שלקח אותם ממסגרת הדיור למסגרת התעסוקה ושכחו דייר בתוך האוטובוס, אז יש פה גם נטישה או הזנחה, בסדר? והדבר החמישי, שזה הדבר שאתם תתקלו בו הכי הרבה, זה כל מה שקשור לתקיפה והתעללות, אוקיי? התעללות אמרנו זה יכול להיות קפה, אוקיי? שמטפל כל בוקר נותן קפה לדייר, אבל כל בוקר, שזה באמת כבר משפיל, ותקיפה אמרנו, אם זה פגיעה אחראי. גועל נפש. רגע בן, תן לי עכשיו. אם זה תקיפה של אחראי כלפי חסר ישע במסגרת שלכם, שהיא משאירה לא משנה איזה סימן, אפילו הסימן הכי קטן שיש, אבל כמובן אם גם יש סימנים שהם יותר חמורים או שבר או דברים כאלה, כל דבר כזה זה מחייב פה בחוק להעביר את הדיווח הזה, ואם זה תקיפה אמרנו בין דיירים למשל, פה זה כבר חבלה שהיא חמורה בלבד, אוקיי? חבלה שהיא יותר מסוכנת. שאלות לגבי העבירות? למשל, אנחנו יכולים להגיד התעללות מילולית, יש משהו כזה? התעללות זה בוודאי, גם זה פגיעה מילולית, כן, כן, בהחלט. זה ההתעללות הכי קשה, זה יותר כואב מהתעללות פיזית. נכון. אוקיי, שואלים פה שאלה, אם יש דייר שמדריך נותן לו מכות פעם אחת, נתן לו מכות פעם אחת, האם ההורים שלו יכולים לבקש מהמסגרת לא לגשת למשטרה ולהגיש תלונה? האם זה בסדר להחליק? כי ככה ההורים החליטו. לא, תראו, יש פה הרבה פעמים כל מיני מורכבויות, ויהיו דיירים או הורים שיגידו לכם, הדייר הזה כבר פעם היה לו אירוע, והיה במשטרה, וזה יעורר אצלו חרדה, וזה נורא מסוכן בשבילו, ואם הוא יצטרך ללכת ולספר, וזה מדריך שהוא אוהב אותו, וזה קרה בטעות, לא משנה מה, זה לא החלטה, בסדר? החוק הזה, יש הגדרות, זה באמת לא עניין שאפשר לשחק בו כי מישהו X רוצה או לא רוצה, יש פה חוק. אם זה עונה לקריטריונים של החוק, אז בהחלט אתם צריכים לדווח. האופציה אבל שכן יש, זה להגיש את זה לעו"ס לחוק, ולהגיד לעו"ס לחוק את כל השיקולים שההורים אמרו שזה דייר שיכול להציף אצלו, ואם הוא ילך למשטרה זה יכול להכניס אותו לחרדה, וזה יכול לעורר אצלו את האירוע שהיה בעבר, לא משנה, את כל הסיבות שהם רוצו, אז בסופו של דבר אפשר להכניס את זה לתוך מערך השיקולים, ועו"ס לחוק לפעמים יש אירועים שיכולה להחליט שזה להגיש את זה לפטור, ולא לדווח את זה למשטרה. בסדר? לעו"ס לחוק יש שיקול ויש לה איזשהו מנעד שיכולה לשחק על מה לעשות עם הדיווחים. בסדר? אבל אתם מבחינתכם במסגרות, זה פחות יש אופציה כזו. אוקיי? אוקיי, אנחנו חוזרים, אנחנו מתקדמים עכשיו לעשות איזשהו בריף. כן, עוד שאלה לפני? יש לי שאלה, אני רוצה לשאול, נכנסתי לזום אחרי 9, אמרו לנו בשעה 10, ואז נכנסתי אחרי, כאילו, זה בסדר, או שלקחתם נוכחות? אז זה, עבדאללה, מה שאני אמרתי כבר, אני לא עוצרת כי אנשים כל הזמן מצטרפים, ואני לא רוצה שאנחנו נקטע את כולם בגלל זה,
אתה יכול להשלים עם מישהו מהמסגרת שלך, אבל הזומים האלה זה ממש עבורכם, בסדר? זה למידה שיכולה להיות עצמאית, ואתם יכולים להיות פה, מי שמקשיב, מי שלא מקשיב, אני לא בודקת אף אחד, אבל זה למידה עצמאית שלכם. בן, רצית לשאול שאלה? כן, בתכם, שומעת? כן. לפי דעתי אני חושב שדייר שמתחיל, הרי הייתי אומר לך מההתחלה, אנשים כאלה לא להביא אותם למקום כזה, מלכתחילה, כי יש הרבה אנשים שלא עלינו, הרבה בני אדם אוהבים לנצל סיטואציות בחיים האלה. במיוחד הכי חפים מפשע, זה עושה אותם כאילו מהלב, וזה מה שלא טוב. אבל בגלל שאנחנו לא בורא עולם ולא יכולים לדעת מה הולך בלב של אנשים ומי האנשים, אז לפי דעתי אם את רואה מקרה כזה, או מדריך אחר, מדריך, בעל, דייר או דיירת חסרי ישע, באמת זה חסרי ישע, ואני עם כל הכאב אני מסתכל על זה בתור דודה או דוד, או מסתכל עליהם בתור, אם הם קטנים אח או אחות, ככה אני רואה את הדיירים שלי, לא רואה אותם בתור דיירים, ולא רואה אותם בתור, לא יודע מה, סתם בני אדם. נותן להם איזשהו רגש, אבל עדיין, שם גבול לרגש הזה, מה הכוונה? מייצר, כאילו אני בא לרגש הזה מתי שהוא צריך להיות, ואם הם רוצים להגיד, אפשר עוד סיגריה, אפשר איזה חטיף שאפשר זה, וזה כביכול במוגזם, פה אני מנתק רגש, הבנת הכוונה פה, לא יש שעות מסביר להם. זה הכוונה שלי, אבל בתור, כמו משפחה אני מתייחס אליהם, כי זה באמת אנשים שצריכים אותנו. לא סתם יש פה זום עם 100 ומשהו אנשים, ובטוח שלכל 100 ומשהו אנשים, אם זה בן או בת, כאחד אני מדבר אליכם, יש להם לב כאן. כי אני רואה את העיניים ואני רואה את האנשים פה שמצטמררים ממה שאת אומרת, ולא סתם בזום הזה, כי עזבי את המבחן ועזבי את הכסף. אני פה בשביל ללמוד, ובאמת הם רוצים כמה שיותר שנעזור להם. ואני גם דואג שכל דייר שבא אליי כבר לקבל טיפול תרופתי, בשביל שגם הוא ידע להגיד למדריך הבא, אז אני אלמד אותו, מה אתה לוקח, איך קוראים לכדור שאתה לוקח, כמה כדורים ביום, אתה יודע שעושים לך כדור? אז תראו, יש לכם, בן, אני עוצרת כדי שאנחנו נוכל להמשיך, אני חושבת שאתה אומר דברים מאוד מאוד חשובים, ואני חושבת שבסופו של אני נותן לו את הלגיטימציה לדעת מה הוא לוקח, שידע גם נכון, לאבא. אבל אני חושבת שכולם נמצאים פה, בעצם כל מי שנמצא במסגרות נמצאים מהמקום הזה, כי הם, יש להם חיבור לדברים האלה שאתה אומר, הם מבינים את הרגישות, מבינים באמת את הצורך של אותם אנשים עם מוגבלויות, וזה המטרה שלנו, אנחנו נמצאים כאן כדי באמת לתת להם מה שאפשר, ולשפר להם את איכות החיים, ולהגן עליהם כמובן, אז יהיו לכם גם הרצאות אחרות, גם שאתם בטח תיגעו גם בנושאים שהם יותר רלוונטיים למה שאתה אומר, אבל אני מתקדמת הלאה, בסדר? אין בעיה, תתקדמי הלאה, הכל טוב, אין בעיה, תתקדמי, אבל רק מה אם את רואה באמת מדריך כזה, תוציא אותו, אין על החיוב. אם את רואה מדריך כזה, להעיף אותו. הייתה פה עוד מישהי שרצתה לשאול שאלה? אין עליי. לא, אוקיי, אז אנחנו ממשיכים הלאה, בסדר? אוקיי, אני רוצה שעכשיו אנחנו נעשה איזשהו בריף, רק כדי לעשות איזשהו סיכום כדי לראות שאנחנו הבנו, בסדר? אז קודם כל הכנסתי לכאן כן אירוע חריג, כי אני חושבת שהרבה פעמים זה מתבלבל, אנחנו דיברנו והזכרנו גם את זה, זה לא נושא ההרצאה, אבל חשוב שאתם תכירו, יש את אירוע חריג שזה מה שקשור לנוהל של משרד הרווחה ולמסגרות שלנו, שבסופו של דבר כל אירוע שהוא חורג מהשגרה, בסדר? גם אם בסוף לא הייתה פציעה, לא קרה שום דבר, התוצאה לא הייתה משהו דרמטי, אבל אם זה אירוע שחרג מהשגרה, אז אתם מעבירים על זה דיווח כאירוע חריג, בסדר? אבל כל מה שאנחנו דיברנו על חובת דיווח, זה משהו שהוא על פי חוק, בסדר? ופה חשוב שאתם תכירו את שני ההבדלים, בסדר? את ההבדלים בין שני המושגים. אז אמרנו, קטין, כל מי שמלאו לו 18 שנים, בסדר? אם זה 17 ו10 חודשים, הוא עדיין קטין, בסדר? גם אם הוא מאוד מאוד בוגר לגילו. אז קטין זה מתחת לגיל 18. חסר ישע, אתם זוכרים, דיברנו גם על זה, אמרנו שזה מי שמחמת גילו, מחלתו, מוגבלותו, גופנית או נפשית, ליקויו השכלי או מכל סיבה אחרת, לא יכול לדאוג לצורכי מחייתו, בריאותו או שלומו. בסדר? זו הגדרה על פי חוק, וגם תשימו לב שיש פה עניין של גיל, כי לפעמים אנחנו רואים גם אנשים שהם כבר במצב של מצבים כמו מחלות של זקנה, כמו דימנציה, אלצהיימר, כל מיני דברים כאלה שגם פוגעים ביכולת של האדם בעצם לשמור על שלומו ועל מצבו הגופני והנפשי וכו'. אז זה חסר ישע, ואני שוב מזכירה, או למי שפספס אני מדגישה, אתם לא אלה שמכריעים האם האדם מוגדר כחסר ישע, אוקיי? אחראי, אמרנו שזה הורה, או מי שמוטלת עליו האחריות לצורכי מחייתו, לבריאותו, חינוכו או שלומו של הקטין או חסר הישע. בסדר? אז תשימו לב, כתוב פה גם הורה
וגם כל מי שעליו האחריות, בסדר? אז מי שהאחריות באותו רגע נתון, זה יכול להיות אחראי. יסוד סביר אמרנו, אם יש יסוד סביר לפגיעה, אז אמרנו שזה ללא צורך בהוכחה מוחשית או רק חשד, בסדר? בלי ראיות, בלי לראות בוודאות, מספיק שיש לכם חשד. אם אין ספק, אז יש ספק, אם יש ספק, אז אין ספק. בדיוק. כשאנחנו מדברים על חבלה, בסדר? איזושהי חבלה, זה יכול להיות גם, תראו, אם מדריך פוגע בדייר, ואפילו לא נשאר סימן, אבל עדיין יש איזושהי, למשל מישהו נותן מכה והדייר עושה ככה, כלומר כואב לו, אם יש הרגשה של מכאוב, זה גם נכנס לזה, בסדר? כל מחלה שנגרמת, ליקוי גופני, גם אם זה משהו שעובר וגם אם זה משהו שלא עובר, בסדר? שבר, סימן כחול, או משהו כמובן שלא עובר, אז בהכרח זה חבלה. וחבלה של ממש, אנחנו אומרים זה כל חבלה שאפשר לראות אותה, אוקיי? כמו שריטה או אודם, המטומה, וחבלה חמורה זה מה שאמרנו, כשיש פגיעה בין דיירים, בסדר? אז פה זה רק במצב שהחבלה היא חמורה, ומה זה אומר? חבלה שעולה לכדי חבלה מסוכנת, שפוגעת או עלולה לפגוע קשות או לתמיד בבריאות הנחבל, בנוחותו, או שמגיעה לכדי מום קבע או לפגיעת קבע או פגיעה קשה באחד האיברים, הקרומים, החושים, החיצוניים או הפנימיים. בסדר? ובהתעללות, תשימו לב, יש גם התייחסות לזה שזה יכולה להיות התעללות או פיזית, כלומר גופנית, או נפשית או מינית. בסדר? אוקיי, אז אנחנו עושים עכשיו גם בריף של חובת הדיווח, בסדר? תגידו לי אם אתם איתי, אנחנו נעשה עצירה אחרי השקף הזה ונראה שכולם בסדר. אז ככה, חובת הדיווח מוטלת על כל אדם בגיר, בסדר? החובה חלה על כל תושבי מדינת ישראל, כשהם מעל גיל 18 החוק מחייב אותם. מי שלא מדווח, בסדר? לפי החוק מה שהוא מגדיר לנו, אז כמובן שיש על זה ענישה פלילית, כשאמרנו שהענישה על אנשי טיפול, האנשים שמעורבים בטיפול באותם אנשים עם מוגבלויות, הענישה היא כפולה, בסדר? שהיא מגיעה לכדי 6 חודשי מאסר. זה כתוב פה בסעיף 3, האחריות היא מוגברת, בסדר? הסעיף הרביעי זה שהחוק מחייב לדווח על חשד סביר שלא צריך להיות מוכח, המדווח לא נדרש להוכיח את הפגיעה ולא נדרש לדעת עליה בוודאות. מספר 5, החוק מחייב לדווח על פגיעות מצד אחראי על קטין או על חסר ישע, והחוק מחייב לדווח גם על פגיעות בין קטינים, אוקיי? או חסרי ישע בתוך מסגרות. אתם זוכרים שדיברנו על עבירות ספציפיות, שאמרנו או עבירה של התעללות, או חבלה חמורה, או עבירות מין. בסדר? יש לכם פה עוד הערת סוגריים, המשפט האחרון, שתדעו גם פגיעות מיניות, לפעמים בין קטינים, בין בני משפחה, גם זה מחויב בחוק, אבל זה כבר פחות שלכם, כי זה פחות במסגרת. שאלות? יש לנו שאלות לגבי השקפים המסכמים? יש לי שאלה, היי, שלום. אני רציתי לשאול, האם אפשר איכשהו, כאילו שהחומר הזה, שמה שאת מראה לנו, יעבור אלינו איכשהו למייל, שגם אנחנו, כי את יודעת, אני למשל בחצי איתכם היום, כי אני מעבירה, אמרתי בתחילת ההרצאה, חבר'ה, אני מעבירה לכם גם את המצגת, ואני אעביר לכם גם את החוק למי שרוצה לקרוא את החוק. אתם לא חייבים לדעת את הסעיפים, אבל מי שרוצה ככה להכיר ולראות, אז בשמחה, אני מעבירה לכם עוד רגע, אתם תראו את זה במצגת. אבל זה לא יועבר במייל, זה יועבר פה בצ'אט. אתם יכולים מתוך הצ'אט להוריד לכם את זה למחשב, לשמור את זה לעצמכם ולהסתכל בזה בזמנכם. אני רק אגיד כשאנחנו מסיימים, אל תצאו מהזום, בסדר? אתם יכולים לכבות מצלמות, תישארו בזום, תשימו על מיוט פשוט, כי יש לכם הפסקה ואחר כך תמשיכו. כן, רציתי לשאול משהו. כן. רציתי לשאול משהו, כן. לנו במסגרת בצהרון, יש ילד שהוא, אם נכנסת איזו מדריכה חדשה, אז הוא ישר אומר, היא הרביצה לי, היא משכה אותי, לא, אני מפחד ממנה, ולמעשה היא עומדת שם רק 2 דקות, אבל הוא פשוט, כנראה שיש לו קושי לקבל מדריכים חדשים שמגיעים, כי הוא רגיל נגיד אליי, שאני נמצאת איתו יותר זמן. אוקיי. אז במצב כזה יכול להיות שסתם הוא מאשים מישהו, ולפעמים הוא סתם, שאני כועסת עליו, והוא גם אומר לי,
אורית, אני לא אוהב אותך, אני כועס עלייך, ואני לפעמים הוא גם אומר שאורית הרביצה לי. אז במצב אוקיי, כזה מה אורית, עושים? תודה רבה שאת מעלה את הסוגיה הזאת, כי זה באמת דבר מאוד מאוד מרכזי. אנחנו רואים לפעמים, אני חושבת שיכולים להיות פה שני מצבים. אנחנו הרבה פעמים נתקלים, את במסגרת של הארכת יום בעצם? צהרון אני נמצאת. צהרון, אוקיי. אוקיי, אז אנחנו נתקלים לפעמים בשני מצבים, בסדר? אתם תתקלו או באנשים עם מוגבלות, אבל שהם מאוד מניפולטיביים ומתוחכמים, ומספיק שלא נתתם להם לבחור את הערוץ בטלוויזיה שהם רצו, אז מבחינתם עכשיו הם יגידו, וואלה, אני אכנס בו, ואני אלך ואגיד אחר כך לרכז, לאב בית, שהמדריך ככה וככה נתן לי סתירה, בסדר? אז זה ממש ממקום כזה של להפעיל איזושהי מניפולציה, זה הרבה פעמים אנחנו רואים, ומצד שני אנחנו רואים גם דיירים, שיש גם באמת עניין של יושב להם או על אירועי טראומה של העבר, לפעמים יושב להם על מקומות של באמת חרדה, יכול להיות מקומות של ויסות חושי, אוקיי? שמספיק שנגעת בכתף של דייר, והוא חווה את זה בעוצמה מאוד מאוד חזקה, אז מבחינתו החזקת אותו ממש בחוזקה, אוקיי? אז אנחנו רואים כל מיני סיבות לזה שיכול להיות שבסוף אדם, דייר, ילד, לא משנה, הם יגידו לנו, הרביצו, כשלא באמת היה שם, אם אנחנו מסתכלים רגע על הסיטואציה, במציאות לא היה שם אירוע של פגיעה או של איזושהי אלימות כלפי אותו אדם. אז מה שאנחנו עושים במצב הזה, תראו, אחד, חשוב שאתם תהיו ערנים לדבר הזה, בסדר? חשוב שאתם גם אתם תגנו על עצמכם, גם דיירים כאלה שחוזרים, לא משנה, בין אם זה כי יש להם עניין שיש אפילו מחלה נפשית, אוקיי? כמו סכיזופרניה, בסדר? שהרבה פעמים אנחנו מבינים שיכול להיות שיש גם איזשהו מצב של גם חוויה אחרת שהם חווים את המציאות בצורה אחרת, ויש דברים שהם לא קורים במציאות, וזה מבחינתם מה שבאמת קורה. אבל דיירים כאלה, בין אם הם אומרים את זה, ואתם יודעים שזה דייר או שנוטה לשקר, או הדוגמה הזאת שאורית אמרה, זה ילד שכל צוות חדש, כנראה כי קשה לו עם צוות חדש, זה מה שהוא אומר, זה קשה לו להתמודד, אז הוא אוטומטית אומר את הדבר הזה, או אם כועסים עליו, אוטומטית הוא אומר את זה. אתם כל דבר כזה, לתעד, לכתוב ולדווח, בסדר? עכשיו יש כאלה שזה באמת ברמה שעתית, יומיומית, ובתוך המסגרת אתם תחליטו איך אתם מתעדים את זה, אולי בסוף יום, אולי בסוף שבוע, משהו כזה, אבל שלא יהיה מצב שיש דיווחים שמתעלמים מהם. למה? כי גם הדיירים האלה, ואפילו עוד יותר, דיירים כאלה שאנחנו יודעים שיש להם נטייה או להמציא, או לחוות אחרת, או לפרש לא נכון את המציאות, הרבה פעמים אומרים, יאללה, זה כבר מישהו שאף אחד לא בודק. אז גם אם באמת עכשיו יקרה משהו, והוא ידווח אירוע שהוא אמיתי, אולי לא יבדקו, כי כבר יודעים שהוא ממציא, יודעים שהוא חווה לא נכון את המציאות, בסדר? אני אומרת ממציא במרכאות, אבל הרבה פעמים כבר מתעלמים מהדיווחים האלה, מהסיבה הזאת שיודעים שכבר בדקו כבר 20 דיווחים לפני ולא מצאו שיש שם משהו. אז את הדיווחים האלה זה לא אומר שבאמת עכשיו מישהו פגע בו, אבל אתם מתעדים את זה, וחשוב שכן הצוות של המעון יתייחס לזה. זה לא אומר שכל דבר יהיה פה חובת דיווח ונעביר עכשיו למשטרה, אבל המסגרת יכולה לעשות התייעצות עם עו"ס לחוק, איך לתעד את זה, מה לעשות עם זה. בסדר? חשוב מאוד שגם מצבים כאלה, אתם גם תשמרו על עצמכם ותתעדו ותגידו וכולי, וגם שהמסגרת עדיין תדע לעשות איזשהו תהליך של בדיקה, אוקיי? אני חושב שמה שבעצם נאמר כאן זה הכלל הכי חשוב, זה כשיש ספק אז אין ספק, אז זה שווה דיווח, זה הכוונה. נכון. אבל אני מבינה את אורית שהיא אומרת, נכנסת אשת צוות חדשה בדלת, רואה אותו פעם ראשונה, אני רואה את המפגש ביניהם, רק אמרה לו שלום מהדלת, והוא כבר אמר, היא הרביצה לי. שברור שאין פה משהו, בסדר? אבל זה בסדר, אפשר לתעד את זה במסגרת הפנימית שלכם, ולחשוב ביחד עם הצוות המקצועי של המסגרת, איך נכון להתמודד, אוקיי? מה עושים עם הדיווחים האלה? בסדר? עכשיו, מה יקרה? יכול להיות שהילד הזה באמת בפעם הבאה, תבוא אשת צוות שעובדת שם פעם אחת, אבל אתמול היא הייתה איתו, החליפה לו נגיד, עזרה לו בשירותים, ועשתה משהו, אנחנו לא יודעים, ובגלל שאנחנו יודעים שכל אשת צוות חדשה, הוא כבר אומר, הרביצו לי, אז לא יבדקו, ואולי הפעם באמת קרה משהו, בסדר? אז צריך להיות ערניים לדבר הזה.
כן. יש לי שאלות סיטואציה, נוספות? כן, כן. כן. לא, יש לי סיטואציה כמו מה שאמרה, יש דיירת, יש לה שיזופרניה, והיא אומרת שאנחנו מרביצים לה או הדיירים. היא עושה לעצמה את הנזק, הבנת? כאילו מרביצה לעצמה או מפילה את עצמה, ויש לה כמה זה סימנים בגוף. והיא אומרת שאנחנו עשינו את זה, כאילו. אז בהתחלה, היא כבר שנה במעון, בהתחלה חשבנו שזה קרה באמת, אבל במהלך זה העבודה ואיך שאנחנו ראינו את זה, אז היא עושה לעצמה את זה. אז בגלל הדוחות שאנחנו דיווחנו את זה למנהלת או לא אחראית משמרת, כאילו, כבר ידעו שהיא נוזקת עצמה. אז זהו, זה מאוד מאוד חשוב, וזה בדיוק גם מה שקשור גם כשאתם נתקלים במצב של אירועים חריגים במסגרות, בסדר? דיירת כזאת שאתם יודעים שיש עניין של הכאה עצמית, אוקיי? עכשיו מתיחה את הראש בקיר, ואחרי שעה היא אומרת, מישהו, המטפל הזה הרביץ לי, בסדר? אבל אם אתם הוצאתם דוח אירוע חריג, ראיתם שהיא עכשיו מתיחה את הראש של עצמה בקיר, כי היא מתוסכלת, או לא משנה מה קרה, ועקב זה היא נפצעה, ולקחתם אותה, והיא נבדקה במרפאה, וזה מתועד, אז גם אם היא למחרת יוצאת הביתה ואומרת לאמא שלה, המטפלת הרביצה לי, יש לכם את התיעוד, את הגיבוי, שזה לא קרה, ראיתם איך זה קרה, בסדר? עכשיו, אם לא הייתם מתעדים את זה, והמנהל לא היה יודע מזה, והיא לא נבדקה במרפאה, זה מצב יותר בעייתי, אוקיי? בגלל זה גם אתם, אם אתם מדווחים ומתעדים ועושים את מה שצריך, אתם מגנים גם על עצמכם בסופו של דבר. יש שאלות נוספות? אוקיי, אז אנחנו עוברים לשאלות לדוגמה, יש לכם פה 2 שאלות לדוגמה. רק שניונת, אתם רואים? כן. אוקיי, אז ככה, נתחיל מהשאלה הראשונה. מי הוא אחראי על קטין או על חסר ישע? תשובה ראשונה זה הורה הקטין או חסר הישע. 2, מטפל במסגרת הדיור. 3, מדריך במסגרת יומית. 4, כל התשובות נכונות. אתם מוזמנים להוציא ממיקרופון ולהגיד את התשובות. כל התשובות נכונות. כל התשובות נכונות. כל התשובות נכונות. כל התשובות נכונות. אוקיי, יש מישהו שחושב אחרת? אולי האפוטרופוס שלו, מה היית בוחרת פה? כאילו הורה הקטין. הורה הקטין היית בוחרת? אני חושבת שכל התשובות נכונות. אני חושבת שהורה הקטין. אוקיי, כל אז יש התשובות פה נכונות. התלבטות בין כל הורה התשובות הקטין נכונות. לבין תשובות, כל התשובות נכונות. רובכם זה הגדול לא- אומר זה לא- שכל התשובות נכונות ואתם צודקים. אמרנו שבסופו של דבר אחראי על קטין או על חסר ישע זה כל מי שדואג לשלומו ולביטחונו של אותו אדם באותו רגע נתון. אז זה יכול להיות גם הורה הקטין, אבל זה גם המטפל במסגרת וגם במסגרת היומית וגם בדיור. בסדר? אז כל אדם שהוא אחראי באותו רגע נתון, ולכן כל התשובות נכונות. בסדר? ההורים זה גם מוגדרים כאחראי, אבל לא רק. אוקיי? שאלה שנייה. גם בשאלה השנייה כל התשובות נכונות. נכון. על מי חלה חובת הדיווח? אפוטרופוס בלבד? הכל. על כל אדם. הכל. על כל בן אדם. אוקיי, אתם כבר קראתם ואתם עונים את התשובה. אתם אומרים תשובה רביעית על כל אדם, לרבות כל הנמנים לעיל. יש כל למישהו... התשובות נכונות. יש מישהו שחושב תשובה אחרת? זה מה שבינתיים אני שומעת. יש מישהו שיש לו רעיון אחר? כן, אני אומר כאילו לפי המקום שנמצא בו הדייר, אם זה היה במעון או אם זה היה בבית, כאילו. אוקיי. כאילו אם היה בבית, האחראי עליו אבא נגיד, או ההורים. על כל אדם. רביעית כוללת כולם. כאילו תלוי בזמן שאיפה נמצא בו הדייר. השאלה היא כללית, על מי חלה חובת הדיווח? אז גם האפוטרופוס, גם מי שאחראי על הקטין או חסר ישע, גם מנהל מעון כשאנחנו כל האדם, מדווחים. לרבות כל הנמנים לעיל. גם על כל אדם, לרבות כל הנמנים לעיל. לדעתי כל אדם. אפילו היא אמרה שאפילו על שכנים ששמעו, אז כנראה זה על שזאת כל בן אדם, בוא נגיד על כל בן אדם שיש לו לב ואכפת לו מהאחר, זה חל עליו. נכון.
חד משמעית. בת חן, שאלה הבאה איפה? על תשובה 4. כנראה היא התנתקה, פשוט היא לא לא, מופיעה היא לנו. בהפסקה, רוצה נס, פנני. רגע, שנייה. היא לא השאירה לנו את אוקיי, החומר. סליחה, התנתק לי. אתם איתי? תמיד, כן. תמיד, כן. תגידו לה. יופי, כן. אחלה. אוקיי, אז היינו בדיוק בסוף התשובה, ואנחנו ממש עוד דקה יוצאים גם להפסקה. אז אנחנו אומרים שבסופו של דבר, על מי חלה חובת הדיווח? על זה כל אדם. על לרבות כל אדם. פעיל, בסדר? כמובן, עבדאללה, תשובה התחלנו 4. שכמובן תלוי איפה הפגיעה מתרחשת ומי רואה אותה, אבל ברמת העיקרון, אם אנחנו שואלים באופן כללי על מי חלה חובת דיווח, זה על כולם, בסדר? אתם זוכרים, אמרנו כל אדם, ואם זה בתוך מסגרת, אתם כאנשי מקצוע, יש לכם אחריות כפולה, ולכן גם הענישה היא כפולה, אבל האחריות היא חלה על כולם. הם רוצים עוד שאלות. עוד שאלות? אז כן. מה שיש לכם פה, אתם יכולים ממש לא, להשתמש. אבל תעשי נס, אחר כך נעשה. תעשי נס ואחר כך נעשה עוד שאלות. מה אתם אומרים? נס, הוא אומר, אוקיי. תודה רבה לך. אנחנו נעשה עכשיו, אם יש למישהו עוד שאלה אחרונה, אפשר בשמחה. אני יש לי שאלה. כן. עכשיו השאלה כאילו אם מדריך כאילו לא מוסמך וחדש נגיד במסגרת והוא ראה נגיד מקרה של התעללות והוא לא ידע שזה היה צריך כאילו חובת דיווח וכאילו זה נענש על זה אם כאילו לא דיווח ואם הוא לא היה יודע מבין את החוק. אז למה יש חפיפה ולמה יש... הוא צריך ללמוד. תראו, אני אגיד לכם משהו שאתם בוודאי מכירים, במדינת ישראל אי ידיעת החוק לא פותרת מלקיים אותו, בסדר? אז אי אפשר להגיד לא ידעתי ולא זה. לפגוע בחסרי ישע, כולם יודעים שאין, זאת אומרת זה אסור לעשות דבר כזה, ואחד מהדברים הראשונים שהמסגרות צריכות לעשות כשמגיעים לצוות חדש לתוך מסגרת, זה להעביר את הדבר הזה של אירועים חריגים וחובת דיווח. זאת אומרת, זה אחד הדברים הראשונים שהצוות צריך להכיר ולדעת. יכול להיות שיש מקומות שאולי זה לא קרה, אני לא יודעת, אבל בכל מקרה, תראה, אני לא יודעת אם אתה מדבר על משהו ברמה הפלילית או ברמה המשמעתית בתוך המסגרת, אבל אני מניחה שתמיד יש התחשבות בנסיבות, בסדר? אני יכולה להגיד שמתוך העבודה שלי במסגרת החוק, בכל מיני מצבים, בכל מיני אירועים. כאילו, השאלה היא, כאילו, אם יש הבדל, כאילו, בעונש, כאילו, אם המדריך, כאילו, היה מוסמך, אם לא, אם הוא חדש, אם הוא יודע, לא יודע, מבין את החוק או לא. אם אתה מדבר מבחינת החוק, אין הבדל, בין אם זה מדריך ותיק, בין אם זה מדריך חדש, לא, אבל כן החוק בסופו של דבר, אם זה מגיע למצב ממש חמור של מול בית משפט ושופט וכולי, במצב מאוד מאוד קשה, בוודאי שהם מתחשבים, האם זה מישהו שמכיר מה זה אנשים עם מוגבלויות, האם זה מישהו שעשה לימוד, זאת אומרת, כן לוקחים את כל הנסיבות בחשבון תמיד, אוקיי? אבל עכשיו מה שאני רוצה רגע להגיד לכם, אני מקווה ככה שזה עשה לכם כן סדר, אני מקווה שכן אתם הצלחתם להבין את הדברים. אני מעלה לפה, לתוך הצ'אט, אני מעלה לכם את המצגת כקובץ PDF, ואני מעלה לכם גם את החוק. מי שפספס, אתם לא חייבים לדעת, ממש לא צריכים לדעת את סעיפי החוק, זה מספיק לכם לעבוד עם המצגת, ויש לכם גם את השני שקפים האחרונים שממש מסכמים לכם, אתם יכולים להסתכל עליהם ולעבוד איתם, בסדר? זה ממש יספיק לכם לצורך המבחן, וזהו, שיהיה לכם הרבה בהצלחה. עכשיו רק תחברו רק את המצלמות ורמקולים, אתם יכולים לצאת להפסקה וב-11 אתם חוזרים, בסדר? שיהיה לכם הרבה בהצלחה. תודה רבה בת חן. תודה רבה. אנחנו נחזור ב-11, אם אתם יוצאים מהקישור תוכלו להיכנס לאותו קישור ב-11, זה יהיה אותו קישור להרצאה הבאה. אוקיי. אגב, אפשר שאלונת רגע? כן, בבקשה. אם אני התחלתי את השבוע הזה בבקרים של הזומים, אני יכולה לשבוע הבא לאיזה זום של אחר הצהריים? כן, אין שום בעיה. הזומים האלה הם פתוחים להחלטתכם. שצריך להירשם, כאילו צריך לעדכן שהיינו בו או משהו כזה? זה משנה? לא צריך להירשם, פשוט נכנסים ומקשיבים. תודה. בבקשה. ביי ביי.